אז אנחנו מתחילים לטובת הוידאו שישאר. עבר איזה חודש אני חושב מההקלטה הקודמת, אולי אפילו יותר. אני הייתי חולה, היו חגים, אחרי זה היו עוד קצת חגים, ואז אנשים היו קצת בעיות אחרות. ופעם אחרונה ששיחקנו, ה-OBS שלי נתקע, and the file got corrupted. אז אין לנו הקלטה של המפגש הקודם, ולכן, המפגש הקודם, אילן ייקח אותנו להרפתקה הזאת. במפגש הקודם, אחרי שרגנר פגע במקוש האדמנטייט שלו בשער, והצליח לזמן את ה... שכחתי איך קוראים לסטנים האלה. זה סטנים, אני די בטוח. נפנף שיצאו מתוך השניים האלה. נפתלי בנט. נגד נפתלי בנט. למען האמת, אני מסוגל לדמיין כזה נפתלי בנט. שיר הצליחה להעיף אחד מהם, לבישור שלו עם בנישמנט וברכה, בזמן שאברוס, רגנר ודסטני פשוט פירקו את השני די מהר. בסופו של דבר הצלחנו לחסל אותם, והשער נפתח. מתוכו יצאה, ניסתה לצאת ג'זירה, שנראית כאילו היא מנסה בכוח לצאת, עד שיד גררה אותה לבפנים, תוך כדי ש... אל תלכו לשם! זה לא טוב! ולא הלכנו לשם. המשכנו אחרי זה לטייל, הלכנו לאזור היותר צפוני, מצאנו עוד הרבה שכלה, מצאנו עוד כניסה לאזור עם ה... סירה והבחורים שרוצים לרוץ בנו את הקשתות שלהם, ואמרנו, בוא לא נלך אליהם, בוא נלך למערה פה, ואמרנו, וואו, קריסטלים. רגנר אמר, אלו קריסטלים, והצליח לזהות איזה קריסטלים אלה, ושהם לא שווים הרבה. אז נכנסו לבפנים כדי לבדוק למה, מה יש בחול שם, כי אברוס מצא כמה פינגים מעניינים של קסם, ושיר שצללה יחד עם ה... תוך כדי שאחרי מחזיקים אותה בחבל, מצאה איזה יצור אחר למטה. עם טיפה דברים נחשים קטנים שנשכו אותה, ואז היא עלתה למעלה יחד עם היצור והחבל, בזמן שיצור אחר כזה יצא מהצד השני, הסתבר שאלו מדוזות, אבל לא כמו אלה במים, אלה מהמיתולוגיה ה... שכחתי, היוונית או הרומית, היוונית נראה לי. משם הן התחילו לאבן אותנו. נכשלו בלאבן את דסטיני. גילו שגם אם הם לא רואים אותנו ואנחנו רואים אותן, הם עדיין יאבנו אותנו. ופירקנו אותן לחתיכות, חלק פשוט פירקנו לכל אחרות, הפכנו לגוש זכוכית באמצעות נזק אש, בסופו של דבר אברוס החליט לרוקן את הבור, כדי שיהיה לנו יותר קל לחפש. הוא פשוט בנה את המגניס מנשן שלו, פתח אותה מתחת. ואז החול ירד וירד וירד, עד שהוא הפסיק לרדת, הוא התחיל לעלות. כי פשוט יש מקום מוגבל למגניס מנשן, ומסתבר שגם שם יש פורטה לאיזה מישור אלמנטלי. כנראה, זה הכי סביר לנו. אז שיר צהלה, ואחרים גם צהלו, זה ששיר הצליחה להוציא שני חפצים קסומים, ואחרים הצליחו להוציא חפץ אחד. אחד למעט ג'ם וברייטנס, השני שכחתי, והשלישי גם שכחתי. אוקיי, אז הסצנה שאנחנו רואים ב-previously, רואים את רגנר כזה מחזיק את הכדור הזה, שנראה כמו כדור בדולח או זכוכית עטוף בחבקי מתכת, שפשוט כזה, ברגע שהוא מרים אותו, אז הוא פשוט מתכוונן לכיוון צפון, עם החץ שלו, מתכוונן לכיוון צפון, ואז באמת אפשר לראות שעל הצד אחד כתוב S, ועל הצד השני כתוב N, ולא משנה לאן הוא מסתובב או מה הוא עושה עם הכדור, כל עוד הוא מחזיק אותו, הוא פשוט, החץ של ה-N מצביע אכן לכיוון צפון. הוא גם מתיישר לפי גובה פני הים ככה, למעלה למטה? לא שראיתם. לא שראינו. כמו כן, אתם כנראה נמצאים עכשיו משהו כמו 200 מטר מתחת לאדמה. בסדר, והחפץ השלישי זה היה מגפיים שמשאירות עקבות לא נכונות. כן. לא הבנו איך להפעיל אותן. נכשלנו בלעשות הטונמנט עליהן, לפי מה שהבנתי. לא נכשלתם, אני פשוט לא רוצה לתת לכם הכל על מגע של כסף. בסדר, לא נורא. והחלטנו להתעלם מהן ולזרוק אותן לבור. כי זה מה שקורה כשאתה לא יודע משהו, עושה לי מסחר ממנו. אז... יש לנו עכשיו שני ג'ו אוף ברייטנס. אולי עוד 5 שנים ככה הדמויות יחזרו ויעשו סדר בבור, ואז יגידו, אי פעם גילינו מה אלה המגפיים האלה? כן, אז לרגנר עכשיו יש מצפן. אני חושב שהג'ו אוף ברייטנס החדש הגיע לדסטיני, נראה לי. דסטי, יש לך... ג'ו אוף ברייטנס? לא, במקרה אין לי. כן, ו... וואו, טוב, בוא נלך לישון פה, כבר די מאוחר. אז פתחנו את הבור,
אברוס כמובן הטיל את ה... את הטייני האט שלו, את הלמון סטייני האט, הוא הטיל את האזור, את ה... איך קוראים לדבר הזה שחוסם דיווין... לא דיווין... אברוס הטיל, רגע, שנייה. אברוס הטיל אלארם, דבר ראשון. דבר שני, הטיל... סיקרט... פרייבט סקטור. והדבר האחרון, זה הטיל את ה... טייני האט. ו... שיהיה לך סל לישון בתוך הבור, תוך כדי ש... כולם הלכו לישון. בתוך הבור, שהבור הוא הלו בעצם. כן. אז כולם הלכו לישון, אף אחד לא נשאר לשמור כי אתם בדרגה 13 ולמי אכפת. מי יגיע אלינו? אקטוריה? באמת. ואז... מגנים בהרבה שכבות. ואז אברוס מתעורר אחרי שעה וקצת עם כזה פינג במוח שלו. של something tripped the alarm והוא שולח את קלוע כמו פריסקופ למעלה להסתכל מה יש ו... דרך אגב, אלון, למה אתה מהבהב בלבן ואז נעלם ודברים? אני לא רואה את זה. כן, יש לו למטה איזשהו היבהוב. לא, זה הקערה שלו מהבהבת בלבן. זה התוכנה שמנסה לזהות. הבנתי. לא הייתי בטוח מה זה חפיש איזה בג. אז אברוס כזה מציץ החוצה מהבור, ורואה שניים חברים כאלה חמודים, פשוט כזה כמו דגים על מיכל זכוכית. טינג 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 טינג. כשהם נראים כאילו הם עשויים מ-wisps of darkness עם המון המון עיניים והמון המון שיניים. אבל הם בתוך ה-private sanctum שלך, they tripped your alarm, אבל נראה שהם לא נכנסים לטיימי הט. private sanctum לא חוסם, אז הגיוני. יזהו אותנו איכשהו. טוב, אני... מהיר את רגנר. רגנר! שקט, רגנר! זה נשון. יש פה שדים או משהו? שדים? אני תופס את בטל אקס, יותר נכון וורמר. רגנר עושה את הקפיצה הזו משכיבה עם הידיים לאחור שהוא עף על הרגליים? שדים! האמת יותר חשבתי על זה של פשוט לקחת את זה ולעשות פליפ מחוץ למיטה כזה, להסתובב כזה ולפול על הרגליים. אוי, מדהים. כן. וטוב, בוא תראה לי את זה. אני כזה עושה כזה ומצביע לו למעלה, ואני כזה מצביע לכיוון דסטיני ואני כזה, אני אעיר אותה. כאילו, לך תסתכל למעלה. אני הייתי ממתין לפני שהייתי מעיר אותה, אלא אם כן תרצה שהיא תעשה עסקה אולי עם עוד שדים, אולי כדאי ש... נבדוק את העניין קודם. טוב שלא עושים פה אפליה. אני לא יודע מה זה הדבר, אני לא חשבתי מה הדברים האלה, אבל עדיף שגם אתה תסתכל, יש לך. אני אעלה למעלה להסתכל. אז כן, אתה רואה את השני החבר'ה האלה, נראה כאילו הם מנסים להיכנס לתוך הטייני האט, אבל השדה כוח מונע מהם. What do I know about them? זה לא יהיה קל. גלגל אינטליג'נס. למה לא רליג'ן? הם לא קשורים לדת? לא, הם לא. אינטליג'נס זה אומר שזה אבומניישן. אינטליג'נס. דרך כלל. לא תמיד, אבל אני חושב שזה... 18. זה מינוס אחד. אז יפה מאוד. שבע שלם עולה לך רק לדעת מה זה, למה אתה כותב בדיפ ספיץ'? 11. בסדר, שהיא יכולה להבין. זה Dream Eater. אוקיי. הם מגיעים ממישורי חלומות, והם סוג של Night Terrors וסיוטים made material. אוקיי, ומה שאתה רואה כאן זה כנראה רק שיקוף של מה הוא באמת. הבנתי, הם יכולים לעבור חופשי מהמישור שלהם לכאן? אתה לא יודע, ההתנהגות של הדברים האלה מוזרה מדי.
הבנתי. אוקיי. אני יודע מה הם רוצים בדיוק, מה העניין, הם סתם אוהבים לרדוף ולהרוג אנשים, הם עושים זה בגלל שהם ניזונים מזה, מה... האם אני יודע עליהם עוד קצת על ה... אוקיי, אני אקח את זה כעולה 6, כי זאת זה דבר רציני. הם ניזונים מפחד. מה שהם עושים זה עוטפים אותך בסיוטים הכי גרועים שלך וניזונים מהפחד הזה. הבנתי. אוקיי. עכשיו תזכירו לי, אם אנחנו בטייני הט, אני יכול להטיל קסם שיצא ממנה? לא, אתה צריך לצאת מההט. כן, זהו, זה מה שחשבתי. גם אם זה משהו שהוא ריינג'. בעצם, אני שואל אותך את זה, אם אני מטיל משהו שהוא רדיוס מסביבי, האם הרדיוס עוצר בטייני הט? כן. למרות שזה לא בדיוק... נגיד, אני מדבר איתך על Spirit Guardians, לצורך העניין, כדי להיות יותר ברור. כן, בשביל... מכיוון שנתקלתי באנשים שניסו to lawyer away tiny hat וכדי שהוא לא היה שבור לחלוטין, אז הוא למען האמת גרסה חלשה יותר של wall of force עשוי ככיפה. הדבר היחיד שיכול לעבור מדרך זה, זה אובייקטים ואנשים שנמצאו שם בזמן ההטלה. אז אם היה לך חצים בזמן ההטלה, את זה אתה יכול לראות החוצה וזהו. הבנתי. לא, גם החצים לא יעברו את ההט. כן? כן. אתה אומר זה לא אובייקט, זה הטאק, אז זה לא נחשב? כן. אוקיי. תחשוב על זה, תחשוב על זה כמו המגנים מדיון. The slow knife goes through. אוקיי. אז 5 זה הנקודות שנשארו לי. כמה עולה רזיסטנס וכמה אימיוניטיס? רזיסטנס זה 4, רזיסטנס זה 3, אימיוניטיס זה 4. מה אתם מעדיפים, רזיסטנס או אימיוניטי? אתם מעדיפים אימיוניטי לרוב עדיף. אוקיי, do they have immunity? אימיוניטי, גלגל קוף 2. קוף 2. כמו שכנראה, צריך לה... יש לו אימיוניטי אחד והוא אומר לך לגלגל קוף 2 בכל מקרה? זהו, אני תמיד חושב, כמה באמת הייתי צריך לבקש לך לגלגל. They are immune to psychic damage. אוקיי. טוב, אני יורד למטה ואומר, טוב, אלה האויבים שלנו, מספר לך מה שאני יודע עליהם, אז קדימה, בואו נתקוף אותם, בואו נעלים אותם מהמישור הזה. אוקיי, אז אני אעיר את דסטיני. דסטיני! באו אלינו אוכלי חלומות רעים. בניגוד לאוכלי חלומות הטובים. בניגוד לאוכלי החלומות הטובים. יש אוכלי חלומות טובים, א', האמת שהם יותר אוכלי פחד, זה פלאמפ, הפלאמפים האלה הם אוכלים סייקיק אנרג'י, וחלק עם סייקיק אנרג'י זה חלומות, אז... זהו, שהפלאמפס הם כמו הבייבל פיש למען האמת, הם ניזונים מהשדות הפסיכופטיים, לא יודע, סייקיק של אנשים מסביבם. אוכלים את השאריות. זיונים. כן. קיצר, זה, ואני אבוא ואני אראה את שיר ואני אגיד, שיר! עוד פעם זימנת לנו מפלצות! אוי! אוף! סתר, נו... אז אני מחכה לכם למעלה. כולם מוכנים? אוקיי, רגע, מה האסטרטגיה שלנו? אוקיי, קודם כל אני אעשה את זה ואני מטיל דס וורד על עצמי. אז אתה אומר הנחשים לא עוברים, אז אם שיר הולכת החוצה, מטילה... סיקל אינגרדיאנס, נכנסת לבפנים, זהו. כן. יופי. למרות ש... אוקיי, הבנתי מה אתה רוצה לעשות. אתה יודע מה? לא, איך שסיקן אינגרדיאנס עובד? כן, אתה יכולה לצאת החוצה, להטיל סיקן אינגרדיאנס בחוץ, הוא פשוט לא יחדור פנימה, ואז להיכנס פנימה. אז רגע, שאלה. שאלה, רגע, רגע. אם אני יוצא... מטיל וול אוף פורס. אתה, ספציפית, לא יכול לצאת. נכון. אם מישהו אחר יוצא ומטיל וול אוף פורס, רגע, שנייה, זה חשוב.
אני יוצא, מישהו יוצא, מטיל וול אוף פורס, ואז שיר יוצאת, ומטילה באותו מקום את ה... סיקינג רדיאנס. אתה אמור שזה יפו. אז יכול, הכיפה תגן עלינו מהסיקינג רדיאנס מייקרווייב הזה? אני חושב שכן. כן? כן, כי אם קסמים לא עוברים לכאן, אז זה גם לא לכיוון השני. כן, טלת על עצמך, חמדי פורט חדש. מעניין מאוד. כן, כן, כי לא חלוט. זהו, איך שטייני הט עובד זה כן, זה סוג של גרסה חלשה יותר של וול אוף פורס. הסיבה שהיא יותר חלשה מוול אוף פורס זה כי מול סתם יצורים מטומטמים זה כנראה יהיה שווה ערך, מול מישהו קצת אינטליגנטי, מיוחד מטילי לחשיים, זה לא שווה כלום. אוקיי, אברוס, אז נראה לי זו התוכנית, ואם למישהו יש משהו יותר טוב אז תגידו לי. אני ושיר יוצאים החוצה, אני מטיל וול אוף פייר, היא מטילה סיקינג רדיאנס, ואז אתה קולה אותם בוול אוף פורס. אני לא יכול לצאת. זה... אתה חושב שתיכשל בלהטיל וול אוף פורס? אני לא יכול לצאת מהבלום, אם אני יוצא מהדור... אתה יכול לצאת להטיל ולעשות אחד חדש. זה ייקח 10 דקות. אוקיי. לא. אנחנו רוצים שיהיה אזור בטוח, אז אני לא יכול לצאת, זה עליכם. אני יושב ואני אסתכל ואני אגיד לכם, go, you can do it, I believe in you. אוקיי, אז... דסטיני מוכנה? יפ. טוב, נו, בסדר, מוכנה. בכוחו של מורדין, להסתער! רגע, רגע, ערן, שאלה אחרונה. אין רגע, אמרנו את זה כבר. רגע, רגע, רגע. שאלה אחרונה, מסקרנות, אוקיי? אם אני מטיל אנימייט אובג'קט בתוך, האם הם יכולים לצאת החוצה? לא. לא. מדוע? אני שואל, אני שואל כדי לדעת, זה חלק מה זה... האמת זה שאלה טובה. כי השאלה אם עדיין הם אובייקטים או לא, כי אם הם לא אובייקטים, הם יצורים שלא התחילו שם, אז הם לא יכולים לעבור דרך. אם עדיין אובייקטים, הם אובייקטים שהתחילו שם, ואז יכולים. זה בגלל זה השאלה. סלוחי, אני קצת מתקיל, אם אתה רוצה שנדבר... לא, זה בסדר, אני די מחליט את זה, מה כן ומה לא, לפי קריטריונים מסוימים שכבר חשבתי עליהם, אבל פר קייס, און דה פליי. סבבה. שיר בינתיים החליטה רק לרפא את עצמה לפני שמתחילים. זה הכל, אז זה כל מה שרצים. אז כן, בגלל שליצור אנימטד אובג'קס ואז להוציא אותם החוצה, זה תכלס להוציא קסם פעיל מחוץ לכיפה. אני הבנתי, לא, סבבה. הסיבה שסיקינג גרדיאנס יעבון זה כי היא רק צריכה לשמור על קונסנטריישן, הקסם כבר מחוץ לכיפה. טוב. זהו, זה השאלה של כאילו... הם... אני יוצר את זה והם יוצאים החוצה. ואז הם כאילו אולי לא יכולים להיכנס, או לא יודע, כאילו זה שאלה של כזה, מה הגבולות שלי? אני חושב שהם פשוט לא יתפקדו יותר כאנימייטד אובג'קטס בחוץ. סבבה, מקבל. אוקיי, טוב, אז אני לא יכול. אל תשכחו לוודא שהאפקטים עליכם נכונים, כי יש עליכם מלא אפקטים. כן, אנשים המון אפקטים. אני עכשיו בדיוק עשיתי את זה. איזה אפקטים יש עליי? Death Ward לא דורש קונסנטריישן, אז אפשר להוריד קונסנטריישן. לי הרבה קונסנטריישן. וזהו, ולכן אני מעדיף למחוק. מקסימום נפיל זה מחדש. לא, היה לי פשוט שתי קונסנטריישן, ואני כזה, וואלה, אמורס. מותר לקחת דואל פוקס. אני מופתע. כולנו מופתעים. אוקיי, אז תסבירו לי את התוכנית שלכם ואיך זה אמור לעבוד. אוקיי, פשוט לתקוף אותם, אני יוצא החוצה, אני כנראה אתחיל עם וול אוף פייר, למה יכול להתחיל עם הסיקינג רדיאנס? אז בתורך אתה יוצא החוצה, מטיל וול אוף פייר וחוזר. אוקיי, ואז? ואז מישהו אחר יטיל משהו אחר. כן. טוב, תעלים את מלודי. תעלים את מלודי, אין בעיה. כן, כשיר לא תעלים אותה. הוא יכול להיות שאלה מרצה להטיל סיקינג רדיאנס. כן, למרות שאני בתור אלם יודע שזה יהיה לא חכם לשיר לצאת מהאזור של ההולו. אבל האם שיר יודעת את זה? מה זה, אינבסטיגיישן? אינטליג'נט. שזה אותו דבר בשביל שיר. הנה, בוא נראה אם היא יודעת שלצאת מהאזור של ההולו זה חכם. לא חכם, התכוונת.
רגע, האזור של ההלו נגמר בסף של ה... הוא בבור, הוא נמצא רק בתוך הבור. כן, בסף של הבור. בסף של הבור. רגע, אז זאת שאלה מעניינת. אז זאת שאלה מעניינת. שיר יוצאת מהבור? זה למה, זה מה אני זורק. אוקיי. כן, 12 לא מספיק גבוה. 12 זה אחל שיר. זרקת בחיסרון, אתה יודע, כן? כן. כי יש לו אקזוסטן. אז שיר מוציאה את הראש מהבור, להסתכל לראות מה קורה, ומה התוכנית, ואז אתם רואים את שניהם פשוט אוטומטית. עליה. לא עליה, פשוט מכוונים עליה ומנסים להגיע אליה. מסתכלים עליה. כן, אז שיר כזה מסתכלת עליהם, הולכת בשקט כזה, מוציאה את הגוף מהבור. שיר, נראה לי שלא... לא? נראה לי ש... לא לצאת? אני חושב שהם יהיו יותר מדי מתבייתים עלייך. אני חושב ש... תראו אותי אחר כך אז. שני ההולי פרסן שלנו יכולים נראה לי לטפל בזה בקלות וביעילות. הבנתי, אז שיר מטילה הייסט על דסטיני וחוזרת למטה. אז רגנר יוצא החוצה, וול אוף פייר חוזר, מה דסטיני עושה? כאילו לשים על שיר על דסטיני הייסט, אמר. כן. איך הוא מוסיפה את זה? אני שם עלייך. עכשיו. זה לא שם את האפקט הזה. אין לי שום קסם שעוזר לאנשים. כן, אני צריך לסדר את האוטומציה פה, אבל... בסדר. פייסט. תודה. אז אפשר לזרוק את הלחש? שיהיה נכס חזרה. כן, תזרוק את הלחש. אוקיי, אז... רגע, אמרנו מה דסטיני עושה? כן, כן, קודם אני יוצא. אמרנו מה דסטיני עושה? אני אתקוף אותם, אני אתקרב ואתקוף. אוקיי. אז קודם... לא מגלגלים תורות? אז את רוצה אולי? כן. אז קודם רגנר יוצא החוצה ומתיר וול אוף פייר, תתיר וול אוף פייר. האמת, אולי את תוקפת וחוזרת? אז עוד קודם תעשי את זה עד שאולי לא תיפגעי מהוול אוף פייר. אוקיי, גלגלי לי התקפה אחת בבקשה. יש לך אפילו הרבה יותר מאחת. נתחיל מאחת. כן, כן, פשוט נתחיל מאחת. כן, אני אסמין. אל תשכחו שאינים לצייקיק, אז שדו בלייד לא עוזר. שתי גלגלים מתקפה, סמנים אחד בתור אויב את הגלגל. תשכחו ששדו בלייד לא פועל נגדם. או, וואו. אוקיי. את... אמרנו הדבר הזה הוא דמוי רייפייר. אז... את דוקרת, וכאילו החרב שאת דוחפת פנימה עושה אפקט כמו של כמו של בום על קולי, רואים ככה הכל נדחף פנימה ויש פעימות בענן השחור של הדבר הזה, והוא מתנדף. נייס. אוקיי, זה היה פשוט. כן, מה זה? זה לא דורש אפילו לבזבז... מיליון אחת. לא הייתי בכלום. בוא נתקוף את החבר שלו. אפילו יש לך סמייט, כי את הולכת לעשות מנוחה ארוכה. וואו, הקריטים פה באים ובכמויות. השני, בדיוק את הדבר. פומפ! ואפילו לא נשאר זכר, לא נשאר אבקה. היא מקשיבה. היא אומרת, היא מקשיבה לעצה החכמה, גלגלי גבוה. כן, סוף סוף. זה חוסך ספלסות. אני מנסה לעשות את זה שנים, לגלגל גבוה. טוב. כאילו יש לי עוד אקשן, אבל אין בו כלום. את יכולה ללכת לישון מהר? לישון, יש לי שש שניות לישון. אוקיי, אז זה מה שקרה? טוב, זה היה אנטי-קליימטיק. אז נתעלם מהם פשוט פעם הבאה? אנטי-קליימטיק. אנטי-קליימטיק sounds like you're against the weather. Well, maybe I am against the weather. What are you going to do about it? The weather these days is not like in the past. Same weather again! are you an old man shouting at clouds? Yes, I am. מה אתה חושב? איך גדלתי את הזקן הזה? איך גדלתי את הזקן? אז כן, אתם נותנים לזה דקה, שתיים, שקט. שור. אוקיי, טוב, וול. לפחות לא בזבזתי את הקסם שלי, עבודה יפה דסטיני. כן נטל את הדס וורד, כן נטל הייסט. כן. דס וורד, אתה יודע, זה מחזיק לשמונה שעות. אהה. אל תנקום, זה כבר ייעלם.
אז אתה לא תמות בלילה. לא, לא, רגע, הקרב הזה יתרחש בחמש בבוקר. כן. אז זה יחזיק לו לכמה שעות למחר. זה השעה אל תוך המנוחה שלכם בערך. שעה אל תוך המנוחה, כן. איך יכול להיות? רגע, חמש בבוקר? כמה מאוחר הלכנו לישון? מאוד. טוב, יאללה, בוא נמשיך לישון. יאללה, back to bed. אוקיי. היי לטוב כולם. מזל שאנחנו במערה, אין שמש שתאיר אותנו. כן. לא, לגמדים יש את זה תמיד, לא? מה? שהם במערה שאין להם שמש. כן, להם זה... 7 hours later. אתם מרגישים כאילו לא ישנתם הכי טוב, ואפשר לראות שיש קצת חצץ על התחתית של הבור, בינו גביש אחד או שניים, ו... רגנר עוד לדרגה. וואו! רגנר דרגה 13. נייס, אבל קיבלנו מנוחה ארוכה? כן. יופי. כן, גם שיר קיבלה מנוחה ארוכה. לרסט. וואו, שכחתי בכלל שרגע הולך ככה. אחרי לונג רסט, אפילו לא הכנתי את עצמי לזה. אבל הכנת דף דמות? וואלה, I will do it right now, my friend. אוקיי, אז אני ממליץ שתוודא שב-D&D Beyond יש את השינויים שעשית פה, אם יש, תעדכן שם ותגיד לי כשזה מוכן. כן. בינתיים... טוב, עושה את זה. אפשר להמשיך? ייי. טוב, אז... לא, אתה נראה רענן יותר רבו. אז טוב, אז... קוסמים, רגנה רברוס, אל תשכחו להכין עכשיו את הלחש של לשחרר את היצור. אוי, יש לי קסם רמה שבע. כן, אחד מכם צריך להכין את זה כי אמרנו שלכם. או, סתם הערה לעולם. אם אתה בוחר מישהו ואז פשוט לוחץ פעמיים על האפקט שאתה רוצה, אתה יכול פשוט להגיד לו אפקט סספנדד ולשמור את היכולת לעשות לו דיליט. Just saying. בוחר מישהו ולוחץ פעמיים על האפקט. דאבל קליק ימני? לא. פשוט דאבל קליק ואז אתה יכול שם צ'ק מרק של אפקט סספנדד. דאבל קליק על האפקט אני לא רואה. לא, אתה לא רואה? לא. יש לי לערוך את האפקט. כן, ואז יש שם... האפקט ספנדד מתחת, אוקיי, ראיתי. כן, בדיוק. זהו. אני מעדיף את זה ככה. anyway, מה אתם עושים? כן, אז זה כזה... אנחנו מתעוררים אחרי זה שעה מנוחה, כולם מתעוררים מקיצה טבעית, וכזה אברוס, איזה יופי שאנחנו מערה, עכשיו מוכרח באמצע הצהריים ושמש לא מפריעה לנו, ואז שיר כזה, שינק, אור יום כמעט. שיר. מה, יש פה איזה יצורים של חושך שראינו, זה פועל הכי טוב נגדם. כן, אבל היה לי נחמד, היה לי חשוך, זה הזכיר לי את הבית. בסדר, נו. מי מסובבת שיסוי לי את הטוקן כל הזמן? תשאירי, בסדר. כבר מתרגל לאט לאט לאור יום. אני מדברים של הקסם קונג'ר סלסטיאל, אין קומפוננט שעולה זהב. לקונג'רס? זה לא חשוב לי את הענקית. זה לא אשמתי. זה לא עולה, אני יכול לזמן למשך שעה אחת סלסטיאל ברייטינג 4 או לואר. כן. זה נחמד. האמת שכן, נראה לי אני אקח את זה. קח את זה? למה לא? אני אקח את זה. מקסימום מחר, אחרי המנוחה הארוכה, אתה יכול להחליף. בדיוק. פרקס אוף קלריקס. רגע, קונג'ר סלסטיאל... לא קונג'ר למטר, קונג'ר סלסטיאל. זה דרגה 6 אם אני לא טועה, כן? 7. שבע? אוקיי. שבע. יש לזה verbal somatic. כן, אבל שום דבר שעולה כסף. כן, זה לא דורש שום דבר מזה? זה לא דורש איזושהי עלות? אני יכול לעשות את זה מתי שבא לי. זה דורש ממך ספנסלוט דרגה שבע ודקה מזמנך. נכון. נכון, זה לוקח דקה. אז צריך לעשות את זה לפני קרב. Yeah, not exactly a combat spell. But good for ready combat.
כלומר, אם נגיד תוקפים אותנו בלילה, ואנחנו לא רוצים... רגע, הוא יכול לצאת? מי? לא, סלסטיאל לא התחיל בתוך הבור. לא התחיל בתוך הטייני הט, אז הוא לא יכול לצאת. הסלסטיאל זה שאתה... מבחינת ההיגיון, אם אתם בתוך הטייני הט, ואז הוא מזמן את הסלסטיאל בתוך הטייני הט, הסלסטיאל יוכל לצאת ולא לחזור. לא להיכנס. אהה, זה מה שאתה אומר, סבבה. זהו, זה מה שרציתי, אבל נגיד, במצב כזה שתוקפים אותנו ויש לנו בור, very good one. אם אתה רוצה להוציא על זה, לך משדרגה 7, I won't tell you otherwise. Maybe I will do it. אתה יכול לזמן אפילו פגסוס, וזו הדוגמה שלהם. פגסוס? שור, לא בא לי ללכת עכשיו. לא בא לי ללכת לשעה, ואני מוכן... לבקש מהאל שלי כוח שאולי יש לחמישה אנשים אחרים בעולם. זהו, והמצאתי הזה לא כזה נוח. בוא נזמן פגסוס. תקשיב, יש לך גם ווינגד ליון אם אתה רוצה, שיותר מגניב. שאלה מה יותר מתאים לגמד. שיזמן קולטי וזהו, כמו כל אדם טוב. טוב, בסדר, לקחתי את זה, הדמות שלי בדינדי ביונד מוכנה אם אתה רוצה לעשות ל... שחר, אתה רוצה להטיל גרייטר רסטוריישן בחינם? תזמן קולטי, תזמן קוטי, קוטל. רגע, גרייטר רסטוריישן? C-O-U-A-T-L, יש לו כמה פעמים הוא יכול להטיל? רגע, כמה פעמים הוא יכול להטיל? פעם ביום. פעם ביום, זה קסם רמה שם. אז במקום להשקיע את ה... אבל זה לא אותו מטיריאל קומפוננט. כן, זה לדלג על המטיריאל קומפוננט. זה ורבל סומטיק, זהו. כן, אני אומר, הוא יכול לזמן סלסטיאל CR4 שיכול לתת גרייטר רסטוריישן. פעם ביום. כן. האמת היא שזה דרך טובה לעקוף את ה... C-O-U-A-T-L, ערן. אין לי מושג איך אני אוגה את זה. קוואטל. קוואטל, בדיוק, הקוואטל הזה. אז אתה רוצה להטיל לחש דרגה 7 כדי שמישהו אחר יטיל לך לחש דרגה 5. בחינם. בחינם. זה עניין של כסף, ערן. הוא חוסך כסף, ומשאבים זה חשוב. הוא יכול להטיל דרים, אם רוצה להיכנס שוב לעולם. אוקיי, בטוח שאם אני עכשיו שולף את רגנר מדין לביון, זה בסדר. אמור להיות, כן. זה לא אמור למחוק לך משהו, אבל אני מזהיר אותך מראש, just in case. Do it. Do it. כן, אני רק מוודא שכתוב פה לנסות לא למחוק דברים ש... כן, שלא ימחקים, הקסמים מוכנים. את הקסמים מוכנים הוא עלול לעשות. אתה מה? אני אעשה בלי ספלס, ובלי ספלס לוטס. אוקיי. אני חופשי להמשיך לדון. אוקיי, אז רגע, אמרנו שצריך להכין גם רימוב קרס. אז מי מכין את זה? אני? אני הכנתי. אתה הכנת? יופי. אקסלנט. טוב, אז בוא נלך לבחור. מרן, אתה רוצה להעיף אותנו לאלמנטל הזה? או שלהכש כל הדרך? האלמנטל הזה, שנייה. מה? אני אעשה חץ לאיפה אנחנו רוצים. כן, כן, אני זוכר איפה הוא. אני פשוט רוצה לוודא שלא עשיתי פה משהו אחר. כן, שמתי אותו שם, ובגלל מה הוא ואיפה הוא נמצא, הוא כמעט בלתי נראה. אוקיי. אוף. בוינג. טוב, אז שירה נכנסת וקוראת לו. אלמנטל! כן, שנייה, איפה? עכשיו אנחנו יכולים לעזור לך. אני חושב שהיא רואה אותו, שיר יש אריית חושך מאוד גדולה. כן, היא ראתה גם משם, פשוט עשית אותו מוסתר. הוא לא אמור להיות מוסתר, הנה הוא. הנה, הוא לא מוסתר. אז כן, הוא מרחף פה, והוא מרחף כמה סנטימטרים מעל העוז עצמו, וקצת נוטף פנימה
משהו דמוי בוץ שפשוט נספג אל הנהר ונמשך הלאה. הגענו כמו שהבטחנו, פשוט עכשיו יש לנו את הלחש. אוקיי. הנה, קוסם עוד רגע מגיע, הוא שם מאחור, הוא בדרך. הוא מחזיק, הוא מחזיק עכשיו ביד מה שנראה כמו מי שנושם על המיקרופון שלו מתבקש להפסיק. הוא מחזיק מין מקל ביד, זה לא נראה בדיוק כמו עץ, אבל החלק, גם החלק שבו הוא מחזיק נוטף בוץ, כי שם הוא מחזיק את זה, וגם החלק הצד השני נוטף בוץ. מה זה המקל? שיהיה פשוט מדבר את זה זמן שהעבר עושה בדרך. אה, זה? זה? שום דבר, הוא זרק את זה אחורה. בסדר, הנה. טוב, אל תשכח, אתה צריך לספר לנו על הקומה את מה שאתה יודע. אוקיי. אתה מתחייב? אתה רואה שהוא מנסה להוציא את המילים וזה לא יוצא. טוב, תשחרר אותו ואז הוא יתחייב, מקסימום נהרוג אותו. אם אתה רוצה לפרש את זה בתור איום עליו, בכיף. תקסימו להרוג אותו אם הוא לא... תקסימו להרוג לך. טוב, אז בוא בבקשה אליי. בוא, ואני רוצה שרגנר יהיה כאילו בצד השני, כאילו, מאחוריו. שור. קדימה, אתה... הנה, שיר רגנר ואברוס ייצרו משולש סביבו. בוא. איפה הוא? הוא כאן, הוא צריך לזוז. טוב, בוא נלך אליו וזהו. אני לא רואה. לא זז אלינו. אה, הוא כן זז אלינו. כן, אמרתי, בגלל מה שהוא, ועל הרקע שהוא עליו נמצא, הוא כמעט בלתי נראה. כן, זה מאוד קשה. אוקיי, נהדר. טוב, אז אברוס יבוא, יסתכל עליו וגיד... תן לי לראות. הדבר הזה של... רמובה, קרסה. You're uncursed, my sir. גלגל את הספלקסטינג אביליטי שלך. אינטליג'נס. יש לך די הרבה. כן. 16. אתה מטיל את הלחש. אתה מטיל את הלחש. ולא נראה שהוא יותר מדי מורשע מזה. הוא מסתכל עליך, אוקיי, מה קורה עכשיו? אני לא זוכר באיזה בית הכללה מפריע לו, אז... נסה לספר לנו על המקום הזה, נראה אם זה פועל. מה אתם רוצים לדעת? כל מה שאתה יודע על הקומה. תמצאו לי יותר ספציפיים. איפה יש דברים סודיים פה? הוא אפילו לא מצליח להוריד את האצבע כדי להצביע לכיוון שמתכוון אליו. יופי, טוב. טוב, אז מה הבעיה אברוס בהטלה? לא יודע, אני אנסה שוב. אתה רוצה את ברכתו של מורדין? מורדין, נשמח שמורדין יוכל לעזור. אני תמיד נכשלת בלעשות את זה, אז תצטרך לבקש מרגנר. שור. את גם מנסה לתת לי את ברכתו של מורדין? כן, אבל זה לא פועל כמו של רגנר אף פעם. כל פעם הוא גם החליף משפט כשהוא מנסה ללמד אותי איך לעשות את זה, וזה לא פועל. שור, שמורדין יעזור לך, כי שנינו יודעים שאתה צריך את זה. שנינו יודעים שאתה צריך את זה. וואו, לא. אתה יכול להוסיף את הכופר, מה? כן. תגיד, אתה רוצה להטיל על עצמך סקיל אמפאורמנטס? או אלו... כזה שמביא לך יתרון, שכחתי, שמחזיק שעה? סקיל אמפאורמנטס זה אחר. אינסביליטי. אתה מטיל את הלך חשוב, הוא שוב כזה... אוקיי, בסדר. ושוב. תן כולכם דמות פה! אוקיי, עשה את מה שעשית, אבל יותר טוב. ונקווה שמורדין הפעם יהיה עמך. אחלה. לא, לא, אני חושב... אתה לא חייב לגלגל את ה-D4. אין טעם ב-D4. אם למישהו יש אינהנסביליטי, אתה יכול להגיד לך אינהנסביליטי, אלון? לא, אין לי אינהנסביליטי. אז אי אפשר, תנסה עד שיגמרו לך הספל סלוטים, קדימה. רגע,
לפני שאתה מנסה שוב אברוס, אולי זה סימן מלמעלה. אולי לא נעדת לעזור לו, אולי מורדים לא רוצה... יהיה בסדר, יהיה בסדר. רגע, אז אתה תעזור לי? עכשיו אני אטיל את זה. עכשיו אבל מרמה 4. אוקיי, אבל אני כבר לא מטיל גיידנס יותר. אני לא מנסה להמשיך לשכנע את מורדים לעזור לך. אם אולי לא עזור לך... אולי ישתמש בגיידנס האחרון, אז אולי יכול להשתמש באחרון. זה נכון. הדרגה 4 עוזר, אירן? לא, אם מגיעו דברים האלה. אלון, תגלגל כמו אלה, תגלגל גבוה. כן. תגלגל כמו אלה, לא. וזה האחרון. לא. לא עם הגלגולים האלה. נצטרך לנסות מחר, שומע? כן. טוב. מחר. יש גבול לכמה לחשים אפשר להטיל בתור לחשים. עוד יום לא יהרוג אותי, אני מניח. נכון. נכון, אבל יש דברים אחרים שיכולים. אתה יודע כמה דברים מסוכנים יש כאן במקום הזה שיכולים להרוג אותך? כן. לכן יש... יש את... טוב, אתם יודעים. אנחנו נחזור אליך. אוקיי. הוא יודע איפה יש דברים סודיים, אז חייבים לעזור לו מתישהו. כן, אנחנו צריכים לעזור לו. פשוט... מורדין לא רוצה שהוא ישוחרר. היום. זה לא אשמתי, זה אשמת מורדין. אברוס, אתה רוצה לקחת שעה ולנסות שוב? נצור את פיך אלף. אם מורדין לא רוצה שיקרה דבר, כנראה שיש לו סיבה טובה לכך. הכל בסדר, אני רק אומר שכנראה כאילו מורדין לא רוצה שזה יקרה, זה הכל. ואם הוא לא רוצה שזה יקרה, אז אולי אל לנו לנסות ולהמשיך לעשות את זה. אולי זה לא מורדין שלא רוצה שזה יקרה, למורדין לא כל כך אכפת, וזה אלסטר שלא רוצה. יכול להיות. טוב, כמו שאומרים, הכל בידי שמיים. לא, אנחנו בבוץ. ומתחת לאדמה. אז מים באדמה, אז אנחנו כן בבוץ, זה טוב. לא מים, שמיים. שמיים, כן, יש שמיים. בכל מקרה, אני רוצה לנוח שעה כדי להחזיר חלק מהלחשים. כן, בוץ. הרבה בוץ. כן. לא, אני לא אנוח בבוץ. הוא יצא מחוץ לבוץ, ינוח שעה ויחזור לבוץ. הוא צונח למטה, ואתם ראיתם, הוא קטן, הוא בגודל של... חתול, אולי אפילו לא חתול נורא גדול, והוא פשוט צונח לתוך הבוץ, וזה מכסה אותו כמעט עד החצי גוף, כשהוא יושב, והוא פשוט טובל את המים שלו באיכסה הזה, ומה רע בבוץ? אמרתי שיש רע בבוץ, אני אומר שאני לא רוצה לנוח בבוץ, יש הבדל. טוב. אוקיי? יותר מהסיילנס. שעה למי שרוצה שורט רסט. כן. או, אם למי שיש איזה ריטואל או משהו לעשות. שמעתי שלרגנר יש. זהו, אני חושב שאולי אני אקח... מה זה היה? משהו עם poison and detect poison and disease? כן. כן, אולי אני אקח את זה. במקום הסיילנס, שכבר לא צריך אותו עכשיו. כמה זמן זה פועל? 10 דקות. אין כל כך. טוב, בוא נטיל עכשיו 10 דקות ומיד כשהוא יסיים עוד פעם, כי למה לא? אתה לא יכול להטיל את זה כריטשואל? זה בדיוק מה שאני אומר, אבל הריטשואל, אבל זה... הדוריישן שלו זה 10 דקות, אז... אז 10 דקות פועל. וואלה. וזה ריכוז, והטלה של כל לחש שמתרחשת יותר מ6 שניות דורשת ריכוז. אז אני מטיל את זה שיהיה לי עכשיו בעשר דקות האלה, ואז עוד 10 דקות לפני שהוא מסיים עוד הפעם, שיהיה לי כשהוא חזוז. מה אתה מחפש? למה אתה מצפה? אני לא מצפה לשום דבר, אם יש משהו, הקסם יראה לי. זה בגדול אומר שאם יש דראו מאחורי הקיר של המערה, הוא ידע שהוא שם. זה השני של הלחש. כן. The spell can penetrate most barriers, it is blocked by 1 foot of stone, 1 inch of common metal, thin sheet of lead and 3 feet of wood or dirt. אני מתאר לעצמי שאם תשתמשו בזה, הדראו מהר מאוד התחילו לבנות שתות ודברים כאלו מחוך, מיופרת. כן, בטח יש לי פח אשפת חצי מעופרת כמובן. בדיוק, אשפת חצי מעופרת. בשביל לשמור על האור. כן, טוב, אז עוברת שעה. עוברת שעה. כן. אתה רוצה לתת לי עוד שעה בשביל שאני אעשה... פשוט היית אומר לנו, היינו חוזרים לישון.
בסדר, קח את הזמן, אני אמשיך להמשיך לנסות לקרוא את הספרים שלך. לא, בסדר, אפשר לסיים. אני פשוט לא אמרתי, אני רוצה להשתמש בשעה הזאת בשביל להשתמש בפרל אוף פאוור ולהחזיר לעצמי עוד ספלסות של רמה 3. קח עוד שעה. קח עוד שעה, קוסם עצלן. רגע, הפרל אוף פאוור היא כאקשן, לא? כן, אבל הטומן. מה שאני עושה זה, מוריד את הברסט אוף דיפנס, עושה הטומן לפרל אוף פאוור, משתמש בזה, מחזיר את ה... לא, אז בשביל להחזיר... זה שעתיים ושש שניות ביניהן. כן, זה שעתיים ושש שניות. אין בעיה. אתה רוצה שנמתין עכשיו שלוש שעות? לא, שעתיים. השעה הזאת אני אנצל את זה. בשעה הזאת הוא עושה הטומן. הבנתי. אוקיי. אחלה. זהו. אוקיי. אתה יודע מה? רגע. כמה נחשים מחזיר הזה? של אחד של רמה 3. לא, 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 לא פרל אוף פאוור, בבור, יש את עדיין את one of the pact keeper הישן של שיר אמור להיות. כן, מישהו גנב לה אותה. בגלל שזה וורלוק, אז הוא פשוט מחזיר ספל סלוט אחד פר לונג רסט. ספל סלוט אחד, סבבה. כן, אז שיר, תעשה בשעתיים האלה גם את אותו טריק כדי לקבל אחד סורסרי פוינט. אוקיי. זה אפילו לא לחש דרגה אחת. זה חצי לחש דרגה. שוב. What we do for power. It's because now we have 69 spell points. ייי! טוב, זה הייתה מנוחה טובה. זהו, אתם טעונים? כן, טעונים אפילו. לא, אין 100%, אבל אנחנו יותר טוב, יותר טוב. עכשיו אנחנו... יופי, יופי. טוב. או אם נהיה קנים, לא תמיד התחלת 100%? לא, בואו נמשיך. קדימה. רגנר, אתה עוקץ הרבה בזמן האחרון. רגנר, גם יכול להתחיל לעקוץ חזרה אם אתה רוצה, יש כל כך... לא, לא, הכל ברוח טובה, הכל ברוח טובה, ידידי. שמח לשמוע. רגנר, ידעת שאלפים נולדים יותר צעירים, וזה למה לוקח להם הרבה זמן להתבגר? מה? מי אמר לך? אוקיי. אני לא בטוח שזה עובד בצורה הזאת, אבל אני לא מומחה לאלפים. טוב, יאללה. אז אתם בסדר עכשיו? תצליח. אוקיי. Let's go. אני פה. טוב, בואו נמשיך. יש לי שאלה. כן. נולדת עם קרניים? לא, נולדתי עם פוטנציאל קרניים. מעניין. כן, סמכו עם הזמן. באיזה גיל זה כאילו... סיים לצמוח, הוא התחיל לצמוח? זה כאילו צמח מילדות או צמח מ... לא, בגיל... אולי לא נוח לה לדבר על זה. לא, מה, זה כמו שבני אדם מדברים על השיניים שלהם ושומרים אותן, אז בגיל 6 התחילו לצמוח לי הקרניים. ו... בעצם... אז זה לא... זה לא כמו אצלנו, לי הכנפיים הופיעו לראשונה בגיל 3. אף לנו... נתקע לנו הכדור על הגג. ממש רציתי אותו. האם גם משפחתך היו מאותו הגזע, או שזה הוא הגיע להם בתור הפתעה? על מי אתה מדבר? לדסטיני. אה? לשיר. גם לשיר הגיע בתור הפתעה. לא, זה רק הצד של אמא וסבתא. לא, אצלי זה רק אמא וסבתא. לא. מה איתך? דסטיני. ההורים שלי היו טיפלינגס. או, זה יכול להיות טוב לשמוע. אני מכיר, לפחות שומעים על מקרים שבהם, את יודעת, הורים מתכחשים לילדים שלהם לפעמים. אם הם לא מה שהם בדיוק ציפו מהם להיות. זה הטכנית, סבתא שלי לא הייתה אסימר, זאת רק סבא היה מלאך, זה מוזר. אולי זה קופץ דורות. לא, כאילו... היא הייתה עם הלך, ואז נולדה אימא, ואז אני... אימא כן הייתה. הבנתי. לא, את יודעת, זה לא מדע מדויק. זה לא? ברור שלא. בסופו של דבר כולנו נולדים כפי איך שהאלים תכננו שזה יקרה. רגע, אבורוס, לא מנסים שוב או שהולכים עכשיו וחזרים אחר כך? הולכים וחוזרים בערב.
אז נתראה בערב שיהיו לנו לחשים שנוכל לבזבז. או. כן. טוב. אינו מחר בבוקר. אז נשאר, כל מה שנשאר לנו זה רק את זה רק את הספינה. כן, ספינה. מצאנו את הירידה למטה? לא נראה לי. כן, מצאנו את הירידה, לא? לא נראה לי. זה לא זה? או שזו ירידה למטה, או שזה לא הירידה. טוב, אנחנו בכל מקרה צריכים לנקות את הספינה. טוב, נו. הם נכון, הם נכנעו לרעיון הדמוקרטיה, איפה? הדמוקרטיה, השלום. כאילו, בסוף לא הצלחנו לפתוח את הכספת עם הארנב הלבן, נכון? לא. עוד לא. יש לנו את הארנב הלבן עכשיו, לא? שהכנו אותו אבל לא הטלת אותו? לא, הטיל אותו כבר, יש אותו. אני זוכר, אתה זוכר את הקטע שהם עבדו על רגנר עם הקטע של אברוס ועוד אחד. רגע, זה אברוס השני קיים ועובד על זה, על המחקר על הארנב הלבן, ובסוף הוא גם ירד לפה כדי לנסות לבדוק חלק מהתיאוריה. אוקיי, דבר איתי על זה. אני אדבר עליך, סבבה, אני אגיד לך על זה. הבנתי, אז אתה נותן לא לנסות לפתוח את הכספת בעצם. תודה. לא לבדוק, כאילו לבדוק איך לפתוח את ההתחלה. כי חלק מההתחלה אני והוא יודעים, ואני רוצה לראות אם זה חוזר או לא, אם כאילו הקודים האלה חוזרים. תגיד, זה לא מוזר לך קצת שיש מישהו שנראה בדיוק כמוך שחי בעולם הזה במקביל ועושה דברים של עצמו? רן, אתה יכול להביא אותי אליהם? אוקיי, חכו רגע. באמת, אני שבאת, תבקשו מתי שאתם רוצים. זה פשוט מאוד מאוד יעיל. תחשוב שאתה לא מכיר את זה שאתה צריך להיות בכמה מקומות בו זמנית. לא, אני תמיד נמצא במקום שאני אמור להיות בו. טוב, חברים, אני רק מזכיר לכם שהכניסה היותר צפונית נראה לי יותר קרובה לסירה שלהם, ואז יהיה להם פחות טווח לראות בנו קצתות כשאנחנו מתקרבים. רגע, רגנר, איך אנחנו רוצים להגשת לזה? תזכרו לי רגע את התוואי קרב כאן. יש להם הרבה בליסטראות על הספינה, אז עדיף להיכנס מלמעלה, איפה שיש להם פחות טווח לראות בנו ויש לנו יותר מחסה. אנחנו רוצים להילחם בהם או פשוט לעבור אותם לקומות יותר למטה? הם לא נותנים לנו להתקרב, אנחנו צריכים להבין מה קורה, אז... הבנתי, אנחנו כן רוצים... אנחנו הולכים על הגישה הקרבית כי הם לא נותנים לנו גישה אחרת. כאילו, בגלל אנחנו יכולים ללכת לפה לראות אם מפה אנחנו רואים משהו. אוקיי, אז לפני שנתחיל אני ארצה לעשות כמה הכנות, להטיל כמה דברים, אולי death word, אולי לזמן איזשהו סלסטיאל שיעזור לנו, אני... האמת ש... יש לי תחושה טובה לגבי זה, אז אני חושב ש... אני רק אקרא לחברי פגסוס. אני יודע, פגסוס... יצור של אמרתי, הוא לא יצור לחימה, הוא יצור לשמור. כן, משם דסטיני יכולה... שנייה, דבר ראשון בוא נעצור רגע. איפה הם, רגע? הם כנראה לא הלכו צפונה כמו שאמרנו. זהו, כבר כשדסטיני פה, היא יכולה לראות שיש את האורקים הגדולים האלה על הסיפון, מסתכלים לכיוונה, ו... היא ממשיכה להתקרב לכאן, אז כבר אתם רואים, לפחות אחד מהם מסובב את הבליסטה לכיוונך. I go back. כל פעם נראה את הדבר. It's the caverns of ooze. בוץ פה, בוץ שם. מצאתי פה המשך פה למעלה, חבר'ה. שיר אומרת בקשר הטלפתי. אה, זה... מלודי, רגע, איפה הצוות? היי. כן, גם פה מהצד הזה אפשר לראות על החרטום של הסיפון. יש עוד בליסטה, עוד אורק. וכרגע, תראה, נראה שאתם שומרים מספיק מרחק לטעמו. בואו, לכאן. בואו, איפה? נבוא לאיפה? איפה שאני עושה פינג. אתה יודע מה? רגע, זה לא... זה. לכאן! איפה? אתה לא רואה את החץ של המפה צבע הוורוד? יש חץ? עד אליך? כן, אני אדליק את האור, אתם יודעים מה?
הנה, בואו לאור. יש את האור של דסטיני גם. לא, זה לא הזמן שלי עדיין. בואו, יש פה משהו מעניין. אל תעצור עדיין, איך אתה עושה טובה, תן להם להגיע. זה כאילו גם מכאן בלי שהם התעצבנו עלינו, לא יכול ללכת לאזור השמוך. אתם יודעים שאני יכול להזמין סלסטיאל שיש לו טרו סייט? זה עדיין הקולט הזה? כן. קוט? קוטל. קוט. אוקיי, הגעתם לחדר 12. שלא קוראים לו. יש שם מקדש. האזור הזה של המערה הוא... אולי איזה 50% יותר גבוה ממכם, לא כזה גבוה. ויש שם מה שנראה כמו בלוק של גרנית. לא בדיוק אחיד, לא בדיוק מלוטש. ועל החזית שלו יש מה שנראה כמו דיסקה סגולה, בערך ככה קוטר. עם מה שנראה כמו עין אחת שחורה שעדיין גם באור קשה לדעת אם זה באמת מסתכל לכיוונכם או שסתם ציירו את זה ככה. מאחורי הבלוק הזה יש פסל בגובה של גובה יחסית גבוה שזה 3 מטר, במה שנראה כמו זה נראה כמו עמוד שממנו פשוט יוצאות החוצה איזה 10 ידיים אנושיות למראה. מחוץ, יוצאות מתוך העמוד. שנלך לגעת בעין? לא רוצים לבדוק את הספינה קודם? לא, הם יראו עלינו, בוא נעשה את זה מה שלא יורים עלינו קודם. אוקיי, מה הדיטקט מג'יק שלי מגלה? הפסל יש לו הילה של טרנסמיטיישן. פסל יש הילה של טרנסמיטיישן? יש. Yes. אני אומר לשאר האנשים. טוב, אני אנסה להבין מה זה. סבא, אתה רוצה אני בינתיים מנסה לדפוק על הדיסקה הזו, אולי על העין לראות אם משהו קורה? אוקיי, אז אני בינתיים מגע בפסל. והתחיל להטיל אידנטיפיי. ומקביל שיר עושה כזה לדיסקה טיק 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 וליין טינק טינק טינק. זה נראה כמו... זה לא נראה אמיתי. זה באמת איזושהי דיסקה, זה עשוי מאיזושהי מתכת, קצת קשה לדעת איזו בדיוק, אבל כשאת נוקשת על זה, זה נשמע חלול. אגנר, איזה מתכת זו? אתה נפח. תן לי את ה... תן לי רגע. קיבלת. כיף. אגב, ה-detect poison and disease שלי עדיין אמור להיות פעיל. לא מזהה לך כלום? ברגע שאתה עושה את הראונד השני של הטלה של לחץ שלוקח יותר מ-action, אתה מתרכז בלחש הזה ואז אתה מאבד ריכוז ב-detect. נכון, אתה יכול לעשות או... או לשמור על ה-detection, או לעשות את זה. עד לנקודה היא, אתה יודע, עד לנקודה היא זה היה פעיל. אז כלום. תן לי את ה-religious, אז... תן לי את ה-spell ability check שלך. של שיר או של... של רגנר. אוקיי, שלי זה wisdom. wisdom check. יש! אחד טבעי, כמו שחשבתי. יש על זה איזשהו לחש, אבל אתה לא... אתה לא מזהה אותו בדיוק. כנראה עשיתי כאן איזה משהו לא נכון, אני לא מצליח. לחש נכשל. מה שהיא עושה, מה אחרים עושים? זה נשמע לי כמו משהו דתי. מזכיר לי משהו דתי, כיוון דתי כלשהו? גלגל רליג'ן. שיר מנסה למצוא דרך להסתכל לתוך הדבר שמפגיש לחלול. 19. 19. אני צריך רגע לבדוק משהו, כי הבלוק הזה
לא אומר יותר מדי. לא, זה היה רק 9, באמת. גלגל גבוה. כן, אני לא, זה, כן. אז מנקודת מבט של אברוס אנחנו ככה רואים דיסקה סגולה, עין, עמוד עם המון המון ידיים יוצאות ממנו. זה איזשהו מקדש ל... אם אני אבטא זה נכון, גאונדאור, שזה האל של abominations, oozes and outcasts. לא ידוע עליו הרבה, הוא נחשב לרוב יותר מוזר מאשר evil, ובדרך כלל הוא סוג של associated with the spider queen, אבל הוא בעיקר מוזר וההנחה היא שהוא מגיע איפשהו מאפר ריאל. אוקיי, אז זה פסל של הדאון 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 הדאון, ככה קוראים לו, שם מקצועי. ואני אספר על כל השאר. מה השיר עושה? ננסה לראות איך אפשר לראות, להסתכל בפנים לתוך הזה החלון. אין, זה הכל אחיד, זה פשוט ציור על הדיסקה. צריך את רגנר אחר כך. האמת אפשר כבר עכשיו, הוא ניסה והלחש נכשל, אז הוא הסתכל על הדיסקה הזאת. כן, אז אנחנו ככה רואים את ה... איך אברוס מתאר את זה ומסביר את זה, ואז כזה רגנר נוגע בפסל. Yeah, this is just weird. אני כן אבדוק אבל את המתכת ואת כל הדיסקה ששיר מראה לי. אם אתה רוצה לגלגל כלים כלשהם עם אינטליגנציה, go for it. Sure, maybe I will. מה זה, סמיטולס? אם אתה רוצה, סמיטולס. סמיטולס. מה שאתה מגלגל, מנחה את הגישה שלך. זאת אומרת, מסביר את הגישה שלך. 12. אז מה כולל הסמיטולס? לא אומרים באמת מה זה. זה עבודות ברזל וכאלה. כן, אז... יש איזשהו פטיש, איזה מכבת כזאת להקות. לא יודע, אולי ריקול כלי ציקה לחימום ברזל. אולי משהו, אתה יודע. סדן היד? סדן היד. אז אנחנו רואים את המונטאז' הקטן של רגנר, של שיר קוראת לרגנר. רגנר מסתכל על זה. קורא על ברך אחד, שולף את הסט כלים שלו, פורס אותו על הרצפה, מסתכל רגע על זה שוב, טינק טינק, קצת דוחף באצבע שלו בין ה... מנסה להגיע בין הדיסקית לבלוק אבן, ואז כזה מסתכל למטה, שולף משהו שנראה כמו מברג גדול ופטיש, וכזה דוחף את זה בפנים, טינק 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 טינק, ואחרי זה כמה דפיקות, פשוט וכל הדבר הזה נופל, ומפל של מטבעות נופל החוצה, ובאמת אנחנו יכולים כזה כולם, ואז הפרצופים כזה, כזה קוטים שכולם מטבעות נחושת. Well, it's still money. זה מקדש. אבל כן, זה מקדש. זה נחושת שעל הרצפה. מה? זה נחושת על הרצפה, אז ניקח אותה, כמה אנחנו לוקחים? אוקיי. המטבעות קסומים באיזושהי צורה? לא. רגע, רגנר יודע לשנות מקדש זה כאילו... זהו, האם רגנר יודע שזה מקדש? זה נראה לך בבירור כמו מקדש. אבל זה מקדש לאל שמקושר לאלת העקבים, כאילו... לספיידר קווין, זה לא משהו טוב. זה לא משנה, את לא רוצה... האלים זה משהו שלא כדאי לי להסתבך איתו, לא משנה איזה אל הוא, הוא עדיין אל. זהו, זה באמת, זה כזה... יותר מקוללת ממה שאת כבר עכשיו. זה באמת נראה לך, הדבר היחידי שהוא קצת פחות מקדש מזה, זה מישהו אילתר איזשהו גלעד מאבנים, אבל זה עדיין נראה כמו מקדש. אתה אומר שזה כאילו מישהו סתם תלה איזשהו פסלון קטן של מורדין באיזשהו בור ואמר זהו, זה מקום קדוש. זהו, שאם מישהו... אני חושב שמבחינתך בתור כהן, אם מישהו התאים היכל בשביל המטרה הזאת, שם שם
תשמישי קדושה כלשהם ומתפלל שם, זה מקדש. הבנתי, אוקיי. אז כן, בכל מקשיר אני לא הייתי נוגע בזה ואני לא חושב שאת רוצה להיות עוד יותר מגולת ממה שאת. You want to be double cursed? Do you want to be double cursed? This is how you get cursed. לא, אבל יהיה לנו יותר כיף ככה. אוקיי. בואו נניח למקום הזה, אתם יודעים. הייתי אומר לנפשו, כי אין לו בדיוק נפש, אבל... למצב המנוחה שהוא היה בו, לדעתי. אם אני עושה אנימייט אובג'קט, מטבעות האלה, האם זה שדדתי אותם? אתה שואל את זה בקול? זה יותר, לא בקול, זה משהו, במונולוג הפנימי של אברוס. אני חושב שאם אתה... חלק ממנו משודר אליי. זהו, אני חושב שאם אתה דוחף משהו למחשבות האקטיביות, אז האחרים שומעים את זה. If you're thinking out loud, האחרים שומעים את זה. אז אני חושב בחזרה, אם אתה רוצה להסתכן ולנסות את זה, אתה יותר מוזמן. Probably shouldn't, זה גם לא באמת... כן, זה כזה, אם אתה רוצה לנסות, אתה מוזמן. אני אהיה בחוץ. כאילו זה כנראה לא שווה את ה... טוב, בסדר, אז לא צריך. רגע, מאיפה... הדיטקט מג'יק מגלה את זה משהו מהמטבעות, מהפסל הזה, כמו... המטבעות לא קסומים. הפסל, אתה מזהה עליו הילה של טרנסמיטיישן. זה פחות או הדבר היחידי שפה שחוץ מכם שמפיץ קסם. ואני... אתה יודע מה? בוא נזרום. שזה אומר? נשים מטבע נחושת במקדש. אתה שולף מטבע נחושת משלך ומוסיף אותו לערימה? כן. אוקיי. משהו קורה? לא. נהיית מקולל. רגנר, אתה יכול להרכיב את זה שוב? מה שהשתתק? או, כמובן, אני ארכיב את זה בחזרה. אתם דוחפים את הכל חזרה ומחברים? כן. אז מה שקורה זה שדוחפים את הכל פנימה ומנסים כזה להחזיק, בזמן שרגנר כזה אוסף וסוגר את זה חזרה ונותן לזה עוד כמה דפיקות כדי שזה יישאר במקום. גם נותן לזה רגע נשימה או שתיים כדי לראות שזה באמת לא מתפרק, ואתם יוצאים החוצה, וברגע שאתם יוצאים מהפריים של התמונה פשוט שנשארת על הסטיל פריים של המערה הזאת עם הבלוק אבן והעמוד, ואז פשוט מחוץ לפריים מגיע משפט ערפילי כזה שכתוב Gown Dower will remember this, ומתנדף. אברוס, מצאת פה דלתות סודיות או משהו? זה מקדש, מה אתה יודע? כן, אז אני אחפש את דלתות סודיות. רציתי להגיד לכם משהו שאני רוצה לשנות את הפרוטוקול. אני בדרך כלל מעדיף שתגידו לי מה אתם עושים ואז אני אגיד לכם מה לגלגל. אבל יש שני דברים שאני אגיד, אם אני מתאר איזושהי סצנה, תרגיש חופשי להטיל פרספשן כדי לראות אם אתם יכולים לדעת יותר, ואם מישהו מדבר תרגיש חופשי לגלגל אינסייט ולהגיד לי מה אתם מצפים, מה אתם מנסים להבין מהשפת גוף שלו או whatever. רגע, פרספשן? כן, כי אני חושב... investigation, אני רוצה לחקור יותר את אותו איזה... כן, investigation זה יותר ממוקד קטן, ו-perception זה יותר נרחב גדול. אז אם דלתות סודיות זה לא investigation. שוב, זהו, זה מאוד תלוי, וזה אחד הדברים שמעצבנים אותי במדורי 5, שאפשר לפרשן את זה יותר מדי, אז בהתאם למה שאתה עושה, אני אבין מה הדמות עושה, ובוא נגיד זה ככה, יש דברים שאתה לא יכול למצוא אם אתה רק מסתכל, כי הם פשוט סודיים מדי, ויש דברים שאם אתה מנסה כבר לחקור אותם יותר לעומק, אתה עלול להתפס במלכודת. טוב, אני פשוט אגע כזה בקירות ואחפש דלתות. אוקיי, אז אני מפסגש. טרון. לא, אתה לא מוצא דלתות סודיות. לא נראה לי שיש פה. בוא ננסה לחבק את הקיר כדי שהם לא ייכסו עלינו הבחורים הקשתות. אוקיי, רגנר אמרת שאתה רוצה להכין את עצמך לפני ש...
אפשר לראות אם יש פה מעבר לצד השני בלי שהם יתקפו אותנו, אתם רוצים לנסות? אפשר. אוקיי. שיהיה ממש מביטה על הבחור עם הקרוסבו לראות אם הוא מגיב. העניין הוא שאם הם כן יראו אותנו ויתפתח קרב, אז אני לא יהיה מוכן עם הסלסטיאל. זהו, בגלל זה אמרתי שהם לא רוצים שנתקרב, והם אמרו לנו את זה, וכן אני... טוב, אז אתם רוצים בכל מקרה להתכונן, ואז נמשיך להסתכל, ואז מקסימום נתרחק יותר מדי, אז נלך להרוג אותם? למה להרוג אותם? אנחנו לא מנ... כאילו, אנחנו חייבים, כי הם לא נותנים לנו לעבור, כי הם מאיימים לראות עלינו כל שנייה שאנחנו חייבים. אז נלך מסביב. כן, זה מה שאנחנו מנסה, אבל... אפשר לנסות אם הם יתנו לנו ללכת מסביב. שיר מסתכלת על הבחורים בליסטר, זה רק כאילו... שנייה, אני רושם לעצמי הערה. אם אני אצליח לערוך את זה. אלון, אתה מוכן להפסיק להזיז או לגעת בדמות שלך לרגע? אני חושב שזה מפריע לי לכתוב. תתבייש לך, אלון. איך אתה ככה בכוונה מפריע לרגע? כן, אני חושב שפשוט בגלל שאני אוהב לעצמי כמה דברים מסוימים, אז זה פוגע בזה. כן, כשאתם נצמדים לקיר וככה מסתובבים, מסתכלים מעבר לפינה, ולמען האמת ששיר תגלגל סטלס. כאילו, היא לא מנסה להסתתר ממנו, הוא מנסה לראות אם הוא מגיב, אבל אני אקח את זה. אני מניח שזה... הייתי מבקש פרפורמנס כדי לראות, כאילו, אני לא הולכת לפגוע בך, אני חושב שזה... שוב, תעשה את אחת אם אתה רוצה, ואני חושב שזה יותר גני שאתם ככה נצמדים לקיר כדי שלא נמשך תשומת לב, ואז מגיעים לאיפה שזה בטוח יהיה חשוף, אז כזה... כאילו, הרעיון להיצמד לקיר לא נמשך תשומת לב זה כדי להסתכל עליו שתראה, אנחנו לא מתקרבים אליך, אנחנו רחוקים מהספינה, אנחנו רק עוברים פה מסביב. אל תראה בנו. אני חושב שסטלס היא עדיין יותר רלוונטי פה. אוקיי. שלא תגיד שהם לא רואים אותנו, כי המטרה היא... רגע, למה אני עדיין בחיסרון? שריון, נכון. השריון? אדמן טייטאף פלייט. נכון, זה פוגע רק בסטלף. כן, אז שיר כזה בא וככה מסתכלת מעבר לקיר, ואכן יש שם עדיין אורק בחרטום עומד ליד בליסטה, והיא כזה מסתכלת עליו לכמה שניות, ואז נראה באמת שהוא שם לב, וכזה מכוון עליך את הבליסטה. יופי, והיא עושה לו כזה שלום, והיא כזה עושה לו שלום לכיוון, פשוט עוברת פה צמוד עדיין. אני לא בא אליך, אתה אל תראה עליי. הצלחתי לעבור, תישארו צמודים לקיר. ואז גם נראה כאילו הוא לא כך בטוח אם לעקוב אחריך או לכוון על דסטיני, אז הוא פחות מכוון לכיוון הכללי שלכם. רן, הדסוורד שטלתי בלילה עדיין... לא. עברו 10 שעות. עברו יותר מ-10 שעות, ו... עסק 8 שעות, הוא לא צריך... כן. ובכל מקרה עשית לונג רסט, חסר את הלחשים לגמרי. נכון, 12 שעות. 10... כן, אבל... לא, 10 ל-15 זה 10, אירן. לונג רסט, אבל לא מאפס את הדוריישן של הלחש, ואני חושב. לא, אבל נחתם עוד 7 שעות מאז שטלת אותו. כן, בגלל זה שאלתי. לא הייתי בטוח. עברו איזה 10 שעות מאז. הבא, הבא, מגניב, זה מה שחשבתי, רק רציתי לוודא. טוב, אז אני אטיל אותו עוד פעם. יש פה כוך ריק? כן, זה נראה כמו כוך ריק. אברוס, זה לא הגיוני לי, אתה מחפש טוב. אוקיי, אז אני אגיד כזה בסוג של narrator voice. What the characters didn't know, and the players did, was that the game master decided to cut uninteresting parts of the dungeon to make it less laborious. אז אברוס יחפש ויגיד זה ריק. טוב. אוקיי, אז מה עכשיו? נמשיך ככה על הזה, עד ש... אני לא חושב שיש פה עוד המשך צמוד לספינה, לא שראיתי משהו מקודם בזה שלי. יש פה המשך. אולי נמצא משהו. זה מסלול ארוך. אני אצלם את הדרך למטה. הוא חדר גדול, בוא נחכה לכולם, ריק לך. אמרת את זה, אבל אתה היית לפניי. תסתכל מי לפניי? אתה לפניי. רגע, שכחתי להביא... עכשיו, אמרת את זה קודם. אוי, שכחתי להביא את מלודי. בוא נביא אותה מהר. זהו, אין מלודי יותר. הרן העביר אותה, ואני עכשיו רואה את המילה לבל. הו.
אתה רואה את המילה לבל. פה. רק את לבל. אוקיי, כתוב שם Dungeon of the Mad Mage, level 19. אני רואה לבל. כי זה המפה. אני לא רואה את מה שאתה אומר. כן, זה אזור 16. אתם נכנסים לתוך קומפלקס קטן של מערות, כשאחת מהן בבירור יורדת כלפי, בכיוון בטוח כלפי מטה. אוקיי, בוא נראה אם יש לו משהו גם לא בטוח למטה, לפני שנרד שם. אנחנו מניחים שהם נמצאים פה בחדר איתנו, גם אם הם לא הספיקו להזיז את הטוקנים, ערן. גם אם? הם לא הספיקו להזיז את הטוקנים. אוקיי. יש פה אזורים שאני חושבת שמידנייט הולך להתחבא לנו לקפוץ עלינו משם, לא איזה עכביש. אני תמיד מניח שאו מידנייט או צלוק. לא, צל תמיד נמצא בצללים לידינו, אתה לא מבין? אתם לא פרנואידים בכלל. מה, זה חברים? אני לא חושב שפעם פגשתי אותו. בדיוק. זה למה. אתה לא רוצה לפגוש אותו בסמטה חשוכה. כי אתה לא תראה אותו בסמטה חשוכה. כן, תראה אותו. Never see him. You never see him coming or going. טוב, יש פה המשך לספינה מכאן. כן, אני רק אומר, ההרגשה שהאנשים שכשהם נמצאים כל הזמן מסביבכם, אני לא יודע, זה מרגיש קצת לא בריא. למה? אבל זה לא חבר שלנו. אני לא יודע, זה מזכיר פרנואיה. רגע, אל תלך לספינה, הם יראו עלינו. זהו, ברגע שאברוס יוצא מן המנהרה ובאמת לוקח יותר מאיזה 2-3 מטרים מהיציאה שלה, האורק בצד הזה גם פשוט כזה מכוון ללכת, מכוון את הבליסטה, והוא כבר מתחיל כזה. אוקיי, בסדר, זה זכור, אה? אז הוא עוצר לרגע ומסתכל עליך. פשוט הולך אחורה וכזה. All good, all good. אתה שומע מאחורך את ההתרה של שהלחץ משתחרר. נראה לך אם הספינה הזו יש לה קראקן מאחורה? אשר מחכה שתגיד. קראקן? זה נראה, הספינה עצמה, הגוף המרכזי שלה עשוי עץ. אבל זה נראה כאילו החלק האחורי שלה הוא איזשהו חרטום ביומטל מוזר כזה, עם ממש טנטקלס שיוצאים ממנה, וזה לא נראה כאילו הם נעולים בתנוחה הזאת, אלא הם גמישים. או לפחות אמורים להיות. גמישים. טוב, בוא ננסה ללכת רחוק בלי שירות אותה. ואתם גם שמים לב, אתם שמים לב שלספינה הזאת יש שפיצים מכל מיני כיוונים מוזרים, הגוף שלה מכוסה בחלקי מתכת שלא נראית בדיוק מתחתית, יש לה זרועות מאחורה, אין לה מפרשים, לא ראיתם הגה, לא ראיתם תרנים, לא ראיתם מקומות שמהם יוצאים משוטים. מצאתי עוד שער, בואו אלה כאן מהר לפני שערן יעצור. אם, רק רציתי להגיד שאם, ההנחה שלכם היא שאם תיקחו את הדבר הזה ותניחו אותה בתוך מים, שום דבר לא יקרה, לפחות ככה זה נראה. או שהיא פתאום פשוט תתחיל לשחות לנו, כמו איזה מפלצת. גם פה האיכסה, האוז, באמת פשוט נכניס את כולם פנימה, יהיה לכולנו יותר נוח. האיכסה והאוז נראה כאילו יותר מגיע לפה בלית ברירה וקצת מתנקז לפה, ובמרכז החדר אכן עומד שער, גם הוא עשוי מפשוט שני עמודים ואבן כיסוי, ועל האבן העליונה יש תחריט של חץ. זה מוכר לי. רנה, do you know what time it is? What time is it? Identify time. Ooh. Identify, I choose you! זה הזמן ששיר פותחת לעצמה את האזור היחיד במפה שעדיין חסום לה.
פרפקט ויז'ן. אני חושב שאולי אברוס יכול להגיד לכם מה זה השער הזה? כן, אברוס יכול לומר לנו. אברוס, הבולטים שלי לקרוסבו פעלים לשער הזה או לא? הוא מתעלם. אברוס על מיוט, כן. אברוס פשוט מתחיל לעצמו לחשב שפתיים ומתחיל לקרוא מהשפתים להזיז את הפה, אבל אנחנו לא שומעים כי הוא... אני פשוט רואה אותו ממלמל בעצמו, זה שהוא פותח ספר. סימן של חץ מוכר לי, אני פשוט לא זוכר את הקומה, ואימא של הבית החשוך הזה. אין לך מנורה או משהו? אין לך אור בחדר? לא, לא, בחדר הזה מנורה נשרפה, ואין לי עוד מנורה. תמיד מחזיקים ספר. לא, אני לא בחושך, כי אנחנו מדליקים אור פה מחדר ליד, אבל זה עדיין די חשוך. וואו, לא יודע, זה נשמע לי כמו שנות 90, אנחנו בממד או משהו. כן, בסדר, לא נורא. אז המסר שרגנר מקבל מהשאר הוא... Someone needs to shoot, someone needs to get shot. אה, זה היה המגן הכיפי שהייתי יכול לראות בעצמי. שור. רגנר. אז רגע, זה מוביל למעלה. כן, זה מוביל למעלה. אז זה לא מעניין אותנו בכל מקרה, אפשר להמשיך. שנייה רגע, אבל איזה קומה. זה חשוב. נראה לי אחת מהראשונות. זה כולה את 3-4? זה לא כזה רחוק. קרן, אתה רוצה לתת לנו רמז? אבל זה כל כך כיף שיש מישהו ש-takes good notes. הבעיה היא שיש לו יותר מדי notes. It's a problem when you can't find the notes. אין לו מרוכז שערים. אוקיי, בסדר, אני לא אוהב להיות מניאק ולמנוע לכם דברים שאתם אמורים לדעת. זה, ראיתם את זה בקומה 17. לא 16? 17, זה היה במערה של התולעת הענקית. אהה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 ה קומה 17 זה המעמקים, או קומה 17 זה מבוך הקריסטל? 16 זה מבוך הקריסטל, 17 זה מעמקי הים. מעמקים. ממעמקים קראתי. הבנתי. אולי כדאי אז... זה נמצא ב-17. זה מוביל אתכם ל-17, כן. זה ליד ה... אולי כדאי שתארגן את כל הפורטלים באיזשהו דף נפרד כזה. איזה פורטל? כן, זה גם מה שאני חושב. בקומה הזאת ראינו את זה, שער הזה, ועיין ברשימת השערים. כן, תעשה תרשים זרימה של שערים, אלון. למען האמת, אם אתה תעשה דבר כזה? למען האמת, אם אתה תעשה דבר כזה, זה יהיה ממש מגניב, אני אחלוק את זה בקבוצת ווטרדיפ, זה יהיה נהדר. מעולה, אלון מסכים לאתגר. כן, אלון הסכים. שיהיה לו כוחות ממעבר בית ועבודה ולהחליף גבורות חשמל. שטויות, קטן עליו, זה אלון. כן, אלון בחור חזק, בחור גדול, תראה איזה גובה הוא. הוא בחור יציב, כמו אלון. שחר מגיע רק לסנטר של אלון. המבן המטאפורי כמובן. טוב, אז מה, שנרד למטה? ערן? יותר שאלה מלשאר הדמויות? כן, אתם יכולים לרד למטה. אז בואו נרד למטה ונחזור בערב לכאן למעלה לדבר עם הבחור. נראות אם אפשר לשחרר אותו מהלחש. כמו שאמרתי, אולי כדי שנשקול את זה, קיבלנו סימנים שאולי זה לא... אבל אני יודע דברים סודיים. ואתה לא יודע אם זה סימנים ממורדין או מאליסטר. האמת, עכשיו שאני זוכר את מערכת המנהרות שמעצבן איזה סמת הדמויות, ערן, אתה רוצה להעביר אותנו לקומה למטה במקרה? זה דבר אפשרי, שיכול לקרות באמת. האם אני יכול פשוט לקבס לכם ביחד? לא, אני צריך... אני צריך לקבל דיאבלו 4, צריך לדיאבלו 3. אחד הדברים הכי מגניבים שאפשר לעשות שם זה שכל מיני יכולות. תן לי רגע, תפסיק לזוז. זה... יש לי...
יכולת שגם אומרת שכשאני מקלל יצורים הם כולם ביחד, וגם כשאני מרביץ להרבה יצורים אז יש סיכוי טוב שהם פשוט יתקבצו ביחד. אז זה נורא נוח כזה שכולם פשוט באים ביחד כשאומרים להם. זה הכל. Just a little anecdote. אוקיי. בשביל הנוחות, דסטיני, עזרא? רגנר, שיר. לא אמרנו שעבר עושים, תן לי אולי גם איזשהו פמיליאר באחת ההזדמנויות, יטיל את זה לתוך ה... היו הרבה הזדמנויות, הזכרת לנו את זה. אוקיי, וזה אמור לעבוד. ייי! רונסטון קאברן, זה נשמע גם מדהים. אתם אמורים לראות עצמכם באזור כניסה, ואני לא רואה את זה, כי משום מה משהו נדפק עם כל זה. נכון, אז אחד אברוס, אחד דסטיני, עזרא, שיר ורגנר. אתה רוצה את מלודי? סתם. אוקיי. היא החיישן. בתקווה, סידרתי את הגודל שלה. מלודי, מה הראייה שלה? היא יכולה לראות מה... יש לה בליינד סייט פשוט. כן, יש לה אקו לוקיישן. כן, זה הטלפים. היא פשוט... אתה שיחקת... איך קוראים לזה? סטארקראפט? יש לך ויז'ן מלמעלה שמרחף, זאת אומרת לך, שם יש בלתי נראה? זה מלודי בשביל. הבנתי. זה לא בליינד סייט, זה אקו לוקיישן. לא, יש לה בגדול בליינד סייט. אקו לוקיישן בגרסה הזו הוא סוג של בליינד סייט. כן, זה מזהה דלתות סתרים. זה פליבור של בליינד סייט יותר נכון, בגרסה הזו. זה מזהה דלתות סתרים וכאלה גם? זה פועל כמו בליינד סייט, כמו שבליינד סייט פועל? הבנתי, כן, אבל זה לא נגיד כמו טרו סייט. לא. טרו סייט זה משהו ספציפי, יש דברים שגם מסתרים מטרו סייט אבל לא מבליינד סייט דרך אגב. אני יכול, אני צריך למצוא לך את הדוגמה הספציפית. וואו, מי פילם על קודץ? יש, זה אבל כמו שצריך, אבל זה לא עשה נזק כמו שצריך. אז דבר ראשון, אני רוצה... זה לא היה אמור לעשות נזק, חשבת? אני רוצה להעיף את הטייל הזה. טייל שמתחתיו. שחר, אם תמשיך ללכת קדימה עם רגנר, בסוף הרגנר יכתוב קללות במקום שיר. אתה יודע, אז... זה יותר קל יהיה לרגנר להתמודד עם כללות מהשרים שלו. רגנר ודסטיני הולכים להם במבוך. ומשום מה, הטוקן לא מציגים את הריסורסס כמו שצריך, אני לא אוהב את זה. אבל תגיד שאני צריך להגדיר את זה מחדש. לא, יש את הדיפולטס. אני יכול לסדר את הדיפולטס. אפילו, שלי מוגדר... אני הגדרתי את שלי פשוט, ופחדתי שהוא נהרס. אז יכול להיות שהוא נהרס. לא, הוא פועל. אז אתם דורכים על משהו, האדמה מתחתיכם לשנייה עובר בה כאילו צמרמורת, ואז סמל מופיע על הרצפה בשבריר שנייה שזה קורה. אני חושב שאברוס מזהה בדיוק מה זה, ומה שנראה כמו פרי פייר רק הפוך ושחור ומחלי יותר יוצא מהרצפה. ואני צריך ששניכם תגלגלו Constitution Save. נכון? זה Constitution Save. אם זה כותב משהו, אנחנו לא רואים הכתוב. כן, Constitution Save. אוקיי. 21. 21 עובר. 9 לא. באמת יש לי יותר מ-21 כי דסטיני לידי, אבל... לא, זה עם הבונוס... זה אני חושב את הבונוס שלך. כן? אתה רואה שיש עליך את האפקט של דסטיני פעיל עליך? האיש עם האורה? האיש עם האורה זה דסטיני. כן. אז כן, floating skulls float up ו... the chill of the grave חוטפת אתכם ו... דסטיני חוטפת 194 necrotic damage. רגע, אתה כרגע אמרת 194? Yes. What? עזרא מתנדף, כי אין שום סיכוי שהוא עובר את זה גם אם הוא מצליח, ורגנר חוטף חצי מזה, שזה... רגע, אתה רוצה לי שזה 94 נזק? 97.
לדעתי זה לא אמור להיות חוקי דבר כזה שעושה כל כך הרבה נזק ועדיין עושה גם חצי מלא נזק. 97. זה למה אתה צריך להיות כמו שיר שיש לה רזיסטנס לזה. אז כן, כשהדבר הזה עובר אתם כולכם מודעים ברגע שאתם שומעים את זה ש ריגנר מרגיש כאילו ניסו למשוך לו את הנשמה מהגוף והוא בקושי צריך להחזיק אותו בפנים. דסני פשוט צונחת בקרקוש שריון. אני חושב שזה אולי זמן טוב לעקוב קצת אחרי יוזמה. וואו, אתם לא מבינים, יש לי מלא חיים ותוריד לי הרבה מאוד בחגע אחד. לפחות יש לך דף וואר. זה נכון. טוב, אני מקווה שדסטיני לא תהיה הדמות הראשונה שמתה. נה... It's not her destiny. נורמל. חזרתי לגלגולים הרגילים שלי בין אשתי. ניין. איך עקפתי אתכם? גלגלתי 2 ואתה מגלגל ביתרון. כן. ועדיין ביתרון 12. גלגלתי 2. אלה? גם זה. נחמדתי נשתיב. נשתיב. כן. חייבת 3. 0-3, הרסת את הסדר. כן. גל 16, איך את מאזן. חוץ מזה שזה לא נחמד מצדך ככה, במיוחד שאני רציתי להציל אותך בתור שלי. מאוד מתחשב. זה כאילו קורה בתור של שניכם, אז לדסטיני נגמר התור, ועכשיו תור ריינר. אוקיי. דם, אני אטיל קיור וונס. בוא נתחיל מרמה 3, ניתן לה. וואו, רק 10. נכון, כי עזרה לא שם, איזה בסה. איזה גלגול נמוך. קסם רמה 3. אתה תתת לה את הבייסיק, ואז שהיא תחזיר את עזרה. טוב, אני לא יודע מה חשבתי, אין שום סיבה שלא פשוט תיפטרו מזה, אז לא יודע, חשבתי אולי יהיה פה איזשהו דסטיינג טוב, אבל לא משנה. אז כן, מה שהוא הפיל את דסטיני, וריגנר היה צריך מהר מהר לוודא שהיא לא הולכת לאיבוד. רגע, שנייה, חבר'ה, לאיפה אתם? תנו לנו מרחק, דסטיני, כמה אצבעות אני מחזיק? למה אתה מחזיק אצבעות? אני מוודא שאת בסדר, את פשוט קרסת ברגע אחד. אתה גם לא נראה משהו, רגנר. שיר מגיע לדסטיני ועושה על זה, באה להרים אותה, ואז היא מבינה כמה שוקל, כמה שקל דסטיני, ושיר עושה... הזקן שלך קצר יותר? אז אני מבין שזה הניסיון שלך בלהקות בחזרה. אתם יודעים איך נראים אנשים עם ג'ונדס, עם צהבת? לא. אוקיי, הם שניהם נראים די חיוורים, desiccated, כן. דסטיני, איך את מרגישה? פאיה? רוצה לקרוא לעזרה ולרפא את עצמך? אני אצטרך הפסקה בשביל זה. משפט שאומר באלפית, איש, איך אתה מרגיש? אני חושב שאולי כדאי שנעשה שורט רסט קטן, יא? אז מה, על הרונה שאתה עומד עליה? אולי לא עליה. תתחדש? אולי נתפוס ממנה קצת מרחק. מה הדיטקט מג'יק שלי מגלה? אבג'וריישן ברמה מאוד... אבג'וריישן ברמה גבוהה, שהוטל על ידי מישהו מאוד חזק. לא יכולת להזהיר אותנו מראש בזה? כאילו ברחתם לו. אני לא שאלתי אותך, שאלתי אותו. שיר עונה לך, ברחתם לו. כאילו אני עמדתי מאחורה איתו, באנו להתחיל ללכת ואתם כבר רצתם. האם הקסם הזה נראה כאילו מתחדש או... כרגע הוא נראה ספנט, אבל קשה לדעת אם זה, זאת אומרת, אם זה לוקח יותר מכמה שעות או יותר מיום, אז קשה לדעת. אוקיי, אני בכל מקרה לוקח איזה טוש, לא טוש, איזה אבן, ומתחיל ומסמן על הרצפה באיזשהו מרחב מהדבר הזה, וכותב
באלפית? וואץ'. תרגיש חופשי לסמן את קווי על חזור שלך אם אתה רוצה. אברוס, אתה רואה עוד איזשהו קסם על זה? איזשהו קסם הגנה או אם הוא פועל עוד פעם? אני רואה עוד משהו? לא, זה נראה כאילו זה עשה מה שזה עשה. טוב, בוא נחכה פה וננוח. האם שווה להטיל את זה אידנטיפיי או שאנחנו... אם הטק מג'יק שלך עדיין עובד, אז כן. אמור לעבוד. כן, אז זה נראה כמו אפטר אפקט, זה לחש שכבר עשה את שלו. זה נראה כמו אפטר אפקט, זה נראה כאילו זה נועד לחסל וזהו. הבנתי. אוקיי, אז נראה שאנחנו בטוחים מזה. מישהו מצליח לקרוא את הרונה הזאת? שיר שואלת את הדמויות, ואירן יכול לענות אם מישהו מצליח. אברוס, תן לי ארקנה צ'ק. שוב, למה לא? אה! כן, זה לחש מוכר לך, אני לא יודע אם טרחת ללמוד או להתעסק בו בעצמך, אבל אתה מכיר את ה... אתה מכיר את זה גם אם לא את הפרטים לגמרי. זה סימבול, זה אחד מהלחשי ההגנה הכי חזקים שיש, ומישהו השתמש בו, מישהו השתמש בדאט אפקט ושדרג אותו. בדרך כלל 10D10, הסימבול. זאת אומרת, מי שלא נמצא פה ורצה לשמור על המקום שלו, תכנן על זה שבן אדם אחד, אולי שניים, שנסו לעבור פה, פשוט ימותו מזה. No other way about it. אוקיי. טוב, אז אני מניח שאברוס מניקיר מספיק דלה אחת כדי לומר לו שצריך לחפש על הרצפה כשמתהלכים פה. אני חושב שזה the most aggressive get out sign you've ever seen. כן, מישהו ומטיל לחשים מאוד חזק לא רוצה שנהיה פה. טוב, אז בואו ננוח פה במסדרון לידי איזה שעה. בואו נתרחק. עברו את הסמל לפני שהוא התחדש או משהו. הוא לא אמור להתחדש. כן, אבל זה גם לא אמור להיות כזה חזק. לך עזרה? לא יותר מדי רחוק. הכתף? רגע, אני אנסה לעזור לדסטינית להגיע, כי היא אפילו יותר טובה ממנו. מכירות, אוקיי. אירן, אני מניח שעכשיו שאברוס מודע ללחש שאנחנו מתקדמים תוך כדי חיפוש על הרצפה, כי יש איזה ממש DC investigation. כן. אבל יש לו Detect Magic, הוא לא אמור לראות את זה באופן אוטומטי. לדטקט מג'יק יש טווח ויש דברים שבכוונה מסתתרים מזה. אירן, אני לא מסוגל להמשיך להתקדם. כן, אני שמתי לב שזה... מכירות פה די מאפנים. ננוח כאן? כן. למרות שכאן אני לא אוהב את זה כל כך כי זה מקום, זה צומת, עדיף לנוח באיזשהו קו אחד. נגיד כאן. זה לא לדרוך על עוד מלכודת. אני מאוד מקווה שאין להם כאן עוד מלכודות כאלה, אחרת אני לא חושב שאנחנו נשרוד את זה. תמיד תאמין ביכולתם של אחרים לדפוק אותנו. אני כן אעצור פה כדי להגיד שכשאתם מתכתבים במנהרה הזאת, אתם שומעים מהר מאוד קולות מתחזקים של... משהו, איזושהי דפיקה מאוד מאוד חזקה. רגנר מזהה עם החוש שלו לחומרים, כי הוא, לא יודע, עשה תואר בהנדסת חומרים, שזה אבן מכה בברזל. שור, אני אשתף אתכם את המידע הזה. בואו ננוח כאן לפני שנמשיך, נשמע שיש שם... זה לא בדרך כלל החפוך רגנר, שזה ברזל שמכה באבן? בדרך כלל זה ברזל שמכה בברזל. לא, אבל מה עם הקושים וכאלה? זה לא... כן. אפשר לחשוב גם על זה, כן. למה שאבן תכה בברזל? אני לא יודע, אבל אני נשען עם הגב על הקיר ואני עושה שורט רסט. אירן, תגיד לנו אם משהו מפריע במשך השעה הזאת. גלגל קוסמיה.
לזמן את רגנר לפני השור, את רגנר, את... לזמן את רגנר. לזמן את רגנר זה כיף. רגנר, come forth! כן, לזמן את רגנר שלך לפני זה. תשע. עזרה. כן. גל תשע בדימה. למה גל תדימה? רן ביקש לרדעת אם אתה מפריע לנו. Divine Intervention היה עובד לך. כן, היית צריך Divine Intervention. כן. אם היית אומר אני רוצה Divine Intervention. אז כן, לא נראה שמפריעים לכם. מי שרוצה לזמן מחדש יצורים, נא לשרוף את האינסנס. אין לכם בעיה לבזבז על זה. זה לוקח שעה, לא? יש לך 10 גולד באינסנס בזה, או שאני אוריד מהבור? או לא, נוריד את זה מהרישים, Yeah, it's an hour casting time. זה hour? Yes, it's an hour casting time. כמו חדש. פמיליה? כן. כן. יש לי contingency עליי. Contingency. Contingency, סורי. כן, חידשת איזה. כן. ואינסן... יש לי 250. צריך 10? כן. אז רגע, אילם, אתה מביא לה או...? תוריד משלך בבור, בבור, כי בגדול די לקחת את כל מה שהיה בבור. לקחת, אני לא לקחתי, זה הספקה אישית שלי. You incense holder. לקחת את מה שבבור מבחינתי. לא לקחתי שום דבר בבור, היה לי הספקה שלי. לקחת את כל מה שבבור. יש לי תיק עם הספקה. אברוס, אל תהיה כל כך רכושני. אומר... טוב. היי, רגנר לא רכושני. למעשה, הוא הכי פחות גרידי מכולכם כאן. נראה. המסך שלי נהיה לבן. אתה רוצה לגלגל דייס לשורט רסט? כן, מי שרוצה. היא צריכה עוד שעה אם היא מזמנת את עזרה. גם. אז... כן, היא צריכה עוד שעה אם היא רוצה את עזרה חזרה. כן, ואז היא יכולה פשוט לקחת מקסימום בלי לגלגל, כי... אז אנחנו נחים כאן שעתיים? כן. לא, כל כך הרבה שעות מהיום הזה הולכים לנו על... כן, כבר הערב מתקרב שוב. אתם... אני חושב שאתם שמים לב שזה... אתם יודעים שכבר ערב, למרות שאתם לא מרגישים נורא עייפים. שו, אני אגיד בינתיים. אלם, אני רק אבקש, אני לא אגע לך בסידור של הריסורסס, אני רק מבקש שתעשה אותם עם אופסיטי של איזה 50% כדי שלא יפריע יותר מדי. זה מסתיר לך? חשבתי שעשיתי את זה ויז'ן רק בשבילי. לא, אני תמיד רואה הכל. נכון, אתה תמיד רואה. פשוט זה יותר נוח לאימרסיה אם זה לא קופץ לך לפרצוף. אני מבין אותך, אבל אז אני מפספס את זה. זה קצת אופסיטי. האמת היא שבאופן כללי אני בעד... שלא נתקדם יותר מדי באזור הזה ונחזור למעלה כי אני לא רוצה לחקור בזמן הערב. 50% ביקשת. אבל לא עשינו כלום היום, מה ברור? כן, בגלל שהלכנו לישון, בגלל שעשינו יותר מדי אתמול. בואו לא נסרוק לעצמנו את השעון יותר מדי. הנה, עשיתי להם... רגע, אז מה השעה כרגע? יש לי משהו מצחיק לנסות עליכם אם אתם הולכים לישון עכשיו. לא, מה... אחר הצהריים, רגע, אבו... אם אכלתם כשקמתם, אז אנחנו מתחילים עם זרעבים שוב. רגע, אז שנייה, לפני שאני אוכל את הרשן, אבו רוס, אתה תזמן לנו את המגניפיסנט מנשן? כן. אז אתה יכול לעשות את זה כאן, לא שאתה לא... הוא יכול? למה שלא יכול? עשיתי את זה אתמול, את המגניפיסט מנשן. זה לא קשור לאם היא עדיין שם או לא. זה כבר 4 שעות, אני חושב. לא, זה לא קשור לאם היא שם או לא. אוקיי, אם אתה רוצה. אם הוא מטיל את זה, אז הקודמת נעלמת, אני חושב. די, מאמין שכן. בכל מקרה, גם היא, בכל מקרה הייתה מלאה בחול, ועכשיו יש פיצוץ של חול שם. אז אם ככה, אני לא אוכל את הרשן הזה, אני אחזיר לעצמי אותו. אתה לא תאכל את הרוסי? אני לא אוכל את הרוסי עדיין. אוקיי, אז אנחנו רוצים לעשות את זה פה, או שאנחנו רוצים... זה מה שאני שואל אותך. אנחנו... אני אמרתי, אולי אפשר להסתובב עוד טיפה, ואז...
תראה, מבחינתי אפשר לשים אותו כאן, אף אחד לא ישים לב לדלת בלתי נראית באמצע המסדרון. לא, אני אעלים אותה מפה, מהממד. כאילו, לא יראו, לא תהיה פה בכלל, ורק ברגע שנחזור אני אפעיל אותה. אז למה לחזור בשביל לעשות את זה? בואו נמשיך מחר מאותו נקודה שהפסקנו היום. לא, אני אומר, יש מה השעה כרגע? עכשיו השעה, אני מסתכל צפון מערב. אתה מסתכל בחוש הגמדי שלך למדידת זמן מתחת ל... זהו, כזה מרים את הכדור, והכדור כזה מסתובב להצביע לכיוונך. חזרה אליך. אני מנחש שרגלר פשוט לוקח איזה מקוש, בודק כמה חמה המתכת. באיזה עוד 5.5? האמת שאני מניח שפשוט כאשר אתה גר בתוך מערה או מתחת להר או משהו, אז אתה מניח להאריך, שאתה יכול להאריך לבד כבר בערך כל הזמן. יש כל מיני מנגנונים כדי לעשות את זה, שאי אפשר להסתמך על אור ויום. אז רגלר מלקק את האבן כדי לדעת מה שם. האבנים פה קצת מלוחות מהרגיל. זהו, זה מזיז לך את תחושת הזמן, זה כזה מלוח. מקום 5.5. 100% יש לרגנר איזה פשוט איזה אבן ששומרת על שמשנה טמפרטורה לאט בכיס, משהו כמו לגמדי, כזה לבדוק שעה. זה השעון כיס שלו. כן, זה בטוח. אני תוהה מישהו אולי רוצה להטיל את הסקריינג או משהו על המתקן שמצאתם שמסתובב בהתאם לזמן. לא. זהו, אני אעשה סקריינג על הבית שלנו או משהו, ואני אראה מה השעה בחוץ. בסדר, אחר צהריים מוקדמים, זה מספיק טוב לנו. כן, אז אפשר להמשיך עוד איזה שעה, שעתיים, ואז... אז בואו נמשיך, אולי נספיק לנצל את היום הזה בשביל משהו. למה? ניצלנו אותו אחלה, ניסינו לרפק כלל. אני חושב שזה יהיה משעשע אם תנסו לעשות סקריינג על כל מיני דמויות חשובות. מה יקרה עם זה? זה נשמע לי כאילו זה מאוד ממש מציק לשעה. יש פה ענק שאומרת לכם, והרגלר מתקדם. כן. יש פה ענק. אמרה את זה מאוחר מדי, אמרה יש פה... מה? גם אם רגנר ניסה להישען החוצה ולהירגע בזמן המנוחה, אי אפשר באמת לנוח, כי זה פשוט כל הזמן מכה אחרי מכה אחרי מכה, ואם לא הייתם מסוגלים לדבר טלפתית, כנראה שלא הייתם מסוגלים אפילו לנהל שיחה ברעש הזה. אתם מתקרבים, אתם רואים את היצור הזה, אני יכול לשלוף את התמונה שלו? לא, התמונה שלו זה פשוט ככה. או, פסל אנושי. הוא נראה כמו גולם אבן, הוא נראה כמו גולם אבן די גדול, אולי אפילו גדול מדי, לפי מה שאתם יודעים, לפי מה שאולי רגנר או אברוס יודעים הגלמים. הסדן בהחלט נראה לא מתאים לגודל שלו, וכן, כבר ראיתם את הקונפיגורציה הזאת של נפחיה קטנה, אבל הפורג' לא דולק, קר פה, אין אש, אין אור מעבר למה שאתם מביאים. נראה כאילו באמת חוץ ממנו, לא באמת... נראה כאילו אפילו לא ניסו להפעיל את זה באמת כבר עידנים. הסדן חלוד, משהו אולי קצת מחלחל את רגנר. והיצור הזה לא נראה, חוץ מהצורה הכללית שלו, לא נראה יותר מדי אנושי, זאת אומרת. יש לו כמה וכמה רגליים, אפילו יותר ידיים, יש לו אוזניים מחוברות מכל מיני מקומות, אפילו יש לו, כנראה כאילו הוא חיבר אצבעות במקומות שלא אמורות להיות, וכרגע זה נראה שהוא פשוט מחזיק יד אחת מאבן ומרביץ איתה לסדן, עד שהיא חוטפת מספיק נשברת כדי שהוא פשוט לוקח את ה... מפרק אותה לשניים, את היד פשוט דוחף לעצמו איפשהו מתחת לבית שכי, את ה... מה שנשאר מהזרוע פשוט מצמיד לפה, ומסביבו יש עוד שברים של כנראה מה שהיו בעבר גלמים אחרים, ואז הוא ניגש לגופה האחרונה, שהחזה שלה עדיין איכשהו קצת בחתיכה אחת, פשוט דוחף את היד פנימה כמו אגרוף, שולף החוצה משהו שנראה כמו קריסטל שזוהר באיזה אור ורוד לבנבן כזה,
הוא פשוט דוחף את זה לתוך החזה שלו. ואז הוא קולט אתכם. רן, מה אני יודע על הדבר הזה? כן, כנל. כן, וחשוב מאוד לציין, הוא נראה כמו הלסטר בלקלוק. זאת אומרת, הוא כנראה היה באמת בצורה של הלסטר בלקלוק לפני שהוא התחיל לעוות את עצמו. עכשיו הוא נראה כמו הלסטר עם עוד הרבה ידיים של הלסטר ויותר שיער ודברים שונים. נשמע כמו גודריק דה גרפטד. אבומיניישן. נשמע כמו מה? גודריק דה גרפטד. אני לא מכיר על זה. מאלדן רינג, אחד הבוסים. עשה לעצמו גרפט למלא מלא ידיים, כל הגוף. מה אנחנו יודעים? רגע. כן, אז אנחנו עושים כזה פריז פריים שמסתכל עליכם ותגלגל, מי שרוצה שיגלגל ארקנה. Because this is a golem. לא יודע מה, כי זה יהיה מצחיק אם יצא 20. אחד. אנחנו נשתמש בתוצאה של אברוס. זה דבר ראשון, עולה לך כבר 12 לדעת שזה גולם סוג של משודרג או שדרג את עצמו. לכן הוא DC 12. זה CR 12. אחלה. נתחיל לראות את האלה. איפה זה נמצא עוד כל פעם? שלחתי את זה פה בצ'אט טיפה למעלה. כן, וגם אני פשוט מחפש recognition לפני זה. Immunities, resistance. תמיד immunities. כן, לא, אני תמיד, אני זורק לך רעיונות של מה לדעתי הכי שימושי. Always immunities, all the immunities. Resistance אפשר להתמודד איתם, immunities טיפה פחות. Sure, immunities. גלגל קוביה כלשהי, אני לא אגיד לך איזה. תבחר. אני גלגל קוף אחד. לא, לא קוף אחד. גלגל, אני הייתי מבין. משהו עם יותר מספרים. משהו יותר מספר. D7. D7. It is immune to poison. Immune to poison. אתה רוצה עוד immunity? זה עלה. אני הייתי 4 נקודות, יש לי עוד 4. אוקיי, אם אני מבקש לכם לגלגל קובייה בהקשר הזה, תגלגלו משהו זוגי, שיהיה לי יותר נוח. אתה רואה שאתה צריך להיות ספציפי, רן? אוקיי, אז זוגי. אבל תגלגל גם משהו ראשוני. נו, באמת. אתה יודע מה? אוקיי. יש לו slow effect. יש איזה משהו, זה משהו שכנראה אתה זוכר, כי יש לה הרבה גלמים את היכולת הזאת. נכון. סבבה, סבבה, אז לא אפק. אוקיי, אז... אז כזה, אז אנחנו עושים כזה, הוא מסתובב לכיוונכם, מסתכל עליכם, מסתכל בעיקר על רגנר, וכזה, יש איזשהו פריז פריים שכזה... ואולי אפילו כזה אנחנו מסתכלים את אברוס, מסתכל עליו וכזה טי-טי-טי-טי-טי, כזה קווים יוצאים ועוד כמה נתונים ועוד כמה נתונים, ואז זה יוצא מפריז פריים והוא חוזר, פשוט מתחזר לעיסוקים שלו, תופס את הגופה השבורה של הגולם הקודם, זורק אותה הציד על הפינה וזהו. מעניין. העניין ביותר, אני מתחיל להתקדם ואני מסתכל ככה מסביב לזכור אותו.
הוא רק מסתכל עליי, הוא לא ממשיך לעשות מה שהוא עושה? נראה שדי נגמר לו. אבל זה לא נראה כאילו זז לאנשהו, הוא הולך לחפש עוד קורבן, ומה שהוא חושב עליכם הוא בדיים לא עושה כלום. האם אתה מבין אותנו? הוא פשוט ממשיך להסתכל עליכם. מישהו פה מדבר גלמית? יש כאלה שיקראו לי דיפסטיק. אני רוצה קצת להגיד שיר, את יודעת. לא, אתה צריך להתן לי לחש בשביל זה. כנראה, בוא נמשיך. אנחנו באנו מלמעלה. לכן אני נכנס לחור הקטן. מה אתה חושב על הליסטר? כלום. נו, זה עבודה מאוד מאוד מעניינת. יס. אני חייב להגיד. אבל זה יותר פסל, אני חושב שהפיקו בו חיים בעזרת הקור הזה של הקסם שהוא גונב מהם. זה לא היצירה שאני חושב עליה, ממתכת ופלדה ועוד מתכות. מה ההבדל באמת? טוב חברים, בואו, אני מחכה לכם לפני שהרן יבחין מה אני יכול לראות. אני יודע מה אתה יכול לראות, אני מסתכל מה אתם יכולים לראות. ההבדל הוא אברוס, לפחות לפי מה שאני מתאר לעצמי, שהגולם הזה נעשה יותר בעזרת קסם לעומת הרובוטים או המכונות האנדרואידיות, שהם יותר שילוב של קסם עם מדע. אוקיי, אבל מה מניע אותם? הקור שלהם הוא קסם, כן. יפה, אבל אז זה קסם מניע. נכון, אבל זה לא רק קסם, זה קסם שמשולב בדברים פיזיים. כאן אני לא מומחה בזה, אבל אני חושב שזה בעיקר קסם כאן שמפעיל אותם, ואתה יודע, זה פשוט פסל שאתה מפסל אותו ודוחף לו פשוט ליבה של קסם. אתה לא צריך לתכנן אותו במובן הזה. יש שם אור. כן, אז דבר ראשון, כשאתם עוברים שם, אז אתם יודעים מה, בוא פשוט, זה כנראה לי מקום מאוד נחמד לעצור, אז בוא נגיד שאתם פשוט באים לפה ומסתכלים רגע החוצה. אז דבר ראשון שאתם שמים לב זה משהו מפיק פה אור, איזשהו אור חלחל חיוור, די חזק למען האמת. הדבר הבא שאתם רואים במנהרה הזאת זה דבר שאני היכל גדול, רק מה שאתם מסוגלים לראות משם הוא כבר די גדול. יש במרכזו בקע משוסע, וכשאתם רואים אותו אתם יכולים לשמוע את ה פשוט רוח אדירה בוקעת ממנו ויוצאת החוצה. איפה שאתם נמצאים מרגישים איזושהי בריזה, כי זה אבל אפשר לראות את האבק ומה שלא יוצא מהבקע הזה פשוט מתח כלפי מעלה. וכשאתם רגע מוצאים את הראש החוצה אתם יכולים לראות שביותר מרכז המערה הזאת, מאיפה שהאור הזה מגיע, יש גבעה קטנה בתוך המערה שנפתחת הרבה יותר גבוה. כן, 120 כנראה יותר בגובה המנהרה הזאת, התיכל הזה במרכזו, ושם מין סטלגטייט ענקי מוקף בעוד כמה קטנים, ועל הראש שלו יש קריסטל שמפיק אור חלחל שמלא את כל המערה הזאת. ואני אפילו אגיד, כדי שזה ברור ומגניב, שמה שאתם מסתכלים אתם יכולים לראות שפה, אם אתם עשיתם מספיק זום אאוט כדי לראות איפה אני מצביע. לא. אני רואה את הדלת. יש שם דלת לתוך הניצב הזה. אני צריך לשים אותה נעולה עד שנגיע אליה כדי שלא נלחץ בטעות ונפתח אותה. היא נעולה, לא לדאוג. זה הכל היום. נפלא. אני כנראה בתחילת מפגש הבא נבקש ממך חזרה לתיאור, כי זה היה חתיכת תיאור ארוך. כן, כן, אין בעיה. אני למען האמת עשיתי סיבוב על הקומה הזאת לפי המספרים, אתם הייתם ועברתם משתיים
אין בעיה, ל-13 שבדיוק עוד לא הספקתי. אז אוקיי, סבבה. נכון, יש לנו כישרון בזה. אז זה היה off the cuff. אבל כן, זה גם זמן טוב לסיים. אוקיי, הערות סופיות? לא, היה מאוד כיף, תודה רבה. ברכותיי לרגנר שעל הדרגה. קצת טוב לרגע, עכשיו אתה יכול גם להטיל טמפל אוף דה גוד אם בא לך מתישהו לישון גם בסטייל כמו אברוס. רגע, מה, אתה רוצה אולי להגיד לנו מה השתנה ברגנר הזה? כן, יכול להטיל קסם רמה 7. מה? יותר חיים. נכון, אתה מקבל ספל לבל 7, ומה לקחת? כרגע לקחתי את הסאמן סלסטיאל כי זה יכול להיות שימושי ונכבד מאוד. בהמשך נראה, אולי נגוון עם זה, אבל סאמן קונג'ר סלסטיאל יותר נכון הוא לא יודע, קסם שיכול להיות מאוד שימושי. קסם רציני, קסם רציני. כן, הוא יכול להיות די מחליט. ואם אתה עושה לו אפקאסט לרמה 9, יש לך פתאום מלא אפשרויות. כמו יוניקורן שהוא מדהים לזמן אותו. כן, אבל ברמת 9 יש לך דברים הרבה יותר חזקים. כן. אני רוצה לראות את רגנר מזמן יוניקורן. אני כן רוצה לראות את רגנר מזמן. ממש, רגנר רוכב על חד קרן. כזה, קדימה, קדימה, אנחנו צריכים להציל את הנסיכה והדרקון המרושע. רגנר והנסיכה. זהו, זה קצת משעשע, כי לא הרבה אנשים יודעים את זה, אבל כמו כל האגדות הקלאסיות, החד קרן כמו שהוא במקור, he's a fucking dick. נשמע הגיוני. יש לך את הסיכוי להשתפד ממנו מאשר שיעזור לך. אתה לא רוכב עליו, אתה מבקש, אתה מזמן אותו שיעזור לך. כן, אבל אתה רוכב עליו על הדרך, כי אתה יודע, למה לא? אם כבר זימנת אותו, אתה רוצה לנצל... אבל זה סוס! זה חתיכת סלסטיאל בינג! אתה רוצה לרכב עליו. זה סוס! ערן, אם אני מזמן אותו ומבזבז עליו רמת 9, אני רוצה ליהנות מהפול ההשקעה שלי עליו, אוקיי? כן, אתה צריך דרגת 9 בשביל לזמן אותו? אני קצת... יש לי בדיחה כל כך רעה. הקונג'ור סלסטיאל מקבל... יש לו אפקאסט אחד, כשאתה מטיל אותו רמה 9 אתה יכול לזמן CR 5 במקום 4. כן. רגע, זה קונג'ר סלסטיאל או סאמן סלסטיאל? קונג'ר. קונג'ר. למה הם מבלבלים אותי? כי הם אחרי זה... כי הם לא היו החלטים לאורך הגרסאות, אז הם היו כזה טוב, אני רוצה שיהיה עוד משהו לזימון סלסטיאל, אבל כבר יש סאמן סלסטיאל, אז מה נעשה? נקרא לזה קונג'ר סלסטיאל. טוב, אני רוצה לומר לכם שאני כנראה בורח לכם עכשיו. כן, אנחנו נסיים. יאללה, ביי. תודה רבה, ולהתראות.